למה? כי מלחמה כמו מלחמה. במלחמה, תגיד, אם היו נוח'בות פה בשנקין, היה לך שאלה? לא הייתה לי שאלה, בטח שלא. ברור. אז בוא נפתח את זה. יש מילה אחת, קוראים לה ג'יהאד. זה הכל מלחמה שהיא מופעלת במה שאתה מרשה לי. ישראל יכולה להתקיים? בוודאי. בוודאי. איך, תסביר לי את זה בהקשר של המאבק בין יהדות לאסלאם. הלו, סונים שיעים, חמאס, אחים מוסלמים, רוצים להשתלט על העולם. זה א' ב'. האיבה, האלימות, זה לא כלפי יהודים. אנחנו שרשרת אולי שלישית בסיפור, מעגל שלישי. האלימות היא כלפי ילדים, האלימות היא כלפי נשים. הכרנו מעצמנו את ערך הניצחון. כי אני גר במקום שאם הכפר ממול לפלוש אלינו, אנחנו מוכנים. כן. מבינים אותם כמו שאני מבין את עצמי. לא, יא חביבי, לא. זו הסיבה שאתה לא יכול להיכנס לראש של סינואר עד עכשיו. אומרים לנו, חבר'ה, מצטער, מה אתם רוצים? מה עכשיו? יש לי שם 260 איש אצלכם. מה רוצה סינואר? מה הוא יגיד? כל האסירים ובתוכה, מצוין, תן לי את שלי, קח את שלך, יופי, ואז הייתי יורד עליהם. כן. ותפעיל שליש מכוח האש שהפעלת עד עכשיו, הסיפור של עזה יסתיים. וואו. אין בלי מלחמה. אין מלחמה, אין ניצחון. אין זהות, אין לך ניצחון. תראה, החוקים של השכונה הם מי שחזק, חי. too late, אתה מורתע. למה? ישנת 10 שנים. האורח שלי היום הוא הפרשן המוכר ביותר בישראל, ענייני ערבים ויחסי הכוח במזרח התיכון, ואולי גם האדם שהכי מבין את המורכבות של יחסי האסלאם ויהדות בכל העולם. צבי יחזקאלי, מה שלומך? שלום, דניאל דושי, אני מאוד שמח להיות אצלך. איזה כיף שאתה פה. תודה, תודה. איך אתה בימים אלו? בוא נתחיל מזה. תראה, כמו כולם כואב, יש כאב שנשאר בבטן תמיד. אתמול הייתי במפגש עם הורים של חטופים, לפני כמה ימים הורים של תצפיתניות. ניחום אבלים, בדרך לפגוש חיילים, הכאב קיים. אז מצד אחד אני כואב כמו כולם, ומצד שני, אני, אתה יודע, אני בוער, כי אמרתי את הדברים האלה, ואז קודם כל, קצת יש לי הקלה שיש לי תוכנית חדשה שקוראים לה ערביסטים, שזה רק דוברי ערבית ורק כאלה שמבינים עושים את התוכנית הזו, והיא לא קשורה לימין ושמאל, זה רק להבנה, וששני ספרים שלי ממש בזמן שזה משודר יצאו לאוויר. מדהים. ספר אחד אמרתי לכם... בדיוק, הטייטל עצמו אומר הכל. כן, אמרתי לכם זה ג'יהאד, וספר ילדים שהוא נכתב לפני, כי אני חושב שהילדים זה הסיפור שלנו, צריך להסביר להם מה היה פה. וזה ספר קומיקס, אבל עם הרבה ריאליטי על כל הסדרות, מה שעשיתי. מדהים. אז דבר ראשון, הוא פה מצורף למטה, ולמי שזה מעניין אותו יוכל לרכוש. אני שמעתי אותך אומר הרבה בתקופה האחרונה, וגם זה מקושר ישירות לטייטל של הספר, אמרתי לכם, אתה אומר שהציבור הישראלי לא מבין את האויב בצד השני. איך אתה מסביר את התופעה הזאת? התופעה הזו היא בעצם חיינו. זה לא תופעה שבאה וחולפת. אנחנו חיים מערב. אנחנו חיים בחברה מערבית, שעניינה, הנה אתה רואה, המערב פה מעבר לדלת. חיים של פרט, של אינדיבידואל, של חופש, של ליברליות, של live and let live, חייב ותן לחיות, וזה מצוין. זה נשמת אפנו. אבל כשדמוקרטיות מתנגשות בארגונים לא דמוקרטיים, בטח ובטח איסלאמים, קורה פה איזה סוג של מצב שהדמוקרטיה מצד אחד לא מבינה שמתנגשים בה, מיד אני אסביר את זה עוד בהמשך, ומצד שני, זה שמתנגש בה מבין אותה ואת החורים בתוך הגבינה או בגדר או איפה שלא תרצה, ואז יוצא מצב שצד אחד לא קולט שיש מלחמה, וצד שני שנלחם. עכשיו זה לא קשור לימין ושמאל, שוב, תמיד זה נראה כאילו, תסתכל, אני ימני וזה, לא. אתה יודע, תמיד שאשתי לוקחת לי את האוטו הנקי, יש לנו אוטו אחד מלוכלך עם ילדים, ואוטו אחד זה, לסופר, ואז היא אומרת לי, תשמע, ברוורס, נתתי מכה. איך מכה? יש שם חיישנים, יש צפצופים, האוטו כולו מצפצף והתראות. כן, אבל יש גם שטח מת, יש בליינד ספוט. יש לנו שטח מת שאנחנו מסתכלים על המזרח התיכון, בין אם זה מימין ובין אם זה משמאל. זה לא כאילו שהשמאל יותר עיוור מהימין. הימין כאילו התעורר, אבל לא מתוך הבנה, אלא מתוך ריאקציה להפוך. וואו. וזה העניין. דבר ראשון, אני ממש שמח לשמוע את מה שאתה אומר, כי אני ממש חושב שימין ושמאל זה, בוא נעזוב את זה. ברור. אתה חוזר על זה הרבה גם בתקופה האחרונה. כל הזמן. אבל איך אתה מסביר את זה שאנחנו לא מבינים? זאת אומרת, מה אנחנו לא מבינים, ולמה, האם התודעה שלנו הונדסה ככה לידי התקשורת? מה בדיוק קורה פה? אז קודם כל אני צריך להחמיר על השאלה שלך, כי אני חושב שהסיפור זה בשאלות. אז קודם כל, אתה שואל נכון, זו השאלה. אגב, אדם משתקף בשאלותיו. והסיפור של לימוד יהודי בגמרא זה שאלות.
לגמרי. תשובות, קושיות. בדיוק. אז שאלת את השאלה, אגב, זו השאלה שבערביסטים שואלים תמיד, מה אנחנו לא מבינים? מה אני לא רואה לעזאזל? אני באמת רוצה להבין. בדיוק. וכולם אנשים טובים, וכולם רוצים בהצלחה של הכל וזה. תוך כדי משא ומתן, חטופים, אז מה אנחנו לא מבינים? אנחנו בעצם, לפני מה אנחנו לא מבינים, אנחנו לא יכולים להבין, כי אנחנו לא דוברים את השפה. בטח שמעת את זה פה בחלל. לא דוברים את השפה, לא מכירים את התרבות, לא חיים את המרחב האחר כמו שהוא חי אותו בעצמו וכמו שהוא מבין את עצמו. זהו. זה, אם אתה רוצה בסטיקר, זה הסיפור. לא מבינים ערבית, לא מבינים איך שהם מבינים את עצמם. מה עושים? לא מבינים, לא רואים, לא קוראים בערבית, ומבינים אותם כמו שאני מבין את עצמי. לא, יא חביבי, לא. זו הסיבה שאתה לא יכול להיכנס לראש של סינואר עד עכשיו. כן. זו הסיבה שאתה לא יכול להיכנס לראש של ערפאת עד ליומו האחרון, שלא ידענו מה הוא יעשה. אין לנו יכולת לצפות אותם. תבין שאסד שנבחר, אני זוכר, הייתי אז גלצניק, הוא נבחר, עלה לשלטון, אבא שלו נתן לו את השלטון, במאי 2000. מאי 2000 אמרו, בחור שלמד רפואת עיניים בלונדון, שהוא בוגר כל הלימודים המערביים, חובב אינטרנט ונראה כמו חנון. מה יכול לעשות? רק רפורמות דמוקרטיות. הוא לא התמודד עם אלימות. 800,000 בני אדם הוא טבח, 11 מיליון פליטים. מה יכולת שלנו להעריך? אין לנו יכולת, כי מי שמתבונן על המערב, מתוך המערב על המזרח, לא יבין אף פעם. א', אתה אומר שהקונספציה היא עבודה מול יכולת, אני עובד מול כוונות. זאת אומרת, העניין של לקרוא את המערב, תמיד היה הסלוגנים של איך אנחנו קוראים אותם, היה בעצם, הם יכולים, הם עושים עכשיו טילים מהסוג הזה והזה, אז אני אעשה כיפת ברזל שאני אפציץ להם. בדיוק. נכון. אבל מה שאתה אומר זה מצחיק, כי בעצם הם אומרים לנו בריש גלי את הכוונות עצמם, אנחנו פשוט לא מתייחסים. אבל לא מתייחסים לזה. למה אנחנו לא מתייחסים? כי המערב מתיר לכל, המערב בעצם הוא שואף לשקט, הוא לא שואף לתיקון. שוב, הקרב בינינו, הסכסוך, בואו נשים את זה פה, הוא דתי. וכשדתות מתנגשות, אז הן מדברות בשם תיקון הכל. כשמערב מנסה להיכנס למשוואה, הוא מנסה רק להגיע למצב של peaceful, של השקטה, של הרגעה, לא של נטרול הכוונות בעזה. לא אכפת לו מזה שבעזה ילמדו שצריך להשמיד יהודים. אני אומר, עצור, ילמדו בעזה להשמיד יהודים, הם יגדלו, יהיו נוח'בות וזה יצא מה שיצא בקיבוצים. המערב לא אכפת לו מכוונות כי הוא מכיל, הוא מבין, לא אכפת לו. אתה יודע שבהתחלה שהיה את אוסלו, אז אמר ראש הממשלה, רבין, זכרונו לברכה, אמר, בלי בג"ץ ובלי בצלם, תן להם, יהרגו אחד את השני. בגין אמר במלחמת איראן-עיראק, בהצלחה לשני הצדדים. כן. לא. אם אתה לא עובד על הכוונות שלו, אתה תקבל את זה אחר כך. והצבא עובד רק על יכולות. תראה בטול כרם, תראה בג'נין. RPG מחרימים, קלאצ'י מחרימים, יורים בחמושים. אל תראה בחמושים. פשוט תלך לספרי לימוד, תבין את הכל. זה גם מתבטא בכמו שאמרת שצריך להבין את השפה עצמה. הם אומרים הכל, שחור על גבי לבן, אין פשוט, הכוונות לא מוסתרות בכלל. ברור. פעם אחרונה שהייתי אצל זבדי, שנת 2019, לפני שהוא נעצר, אז אמרתי לו, תגיד, מה עם המחנה פליטים? אז הוא אומר לי, רוצה אמת או אח שלו? זה אחד הסלוגנים. רוצה אמת או אח שלו? מה זה? אמרתי לו, אח שלו זה מה שאנחנו לפעמים אומרים בתקשורת. אמת זה מה שאני אומר לך עכשיו. אני רוצה לחזור לקיסריה. אין מקום פה בשבילך. ואלה הם כן, אתה תתאסלם. ואז אני באיזשהו מקום רגוע, כי וואלה, הוא אמר לי את האמת. מצד שני, הם לא משקרים, אחי. הם אומרים את האמת. כשהם משקרים, אני יודע מתי. ערפאת שיקר באוסלו. לגמרי, אנחנו ניכנס, יש לך את השיחה המרתקת שלך עם ערפאת, השיחות, שאני אשמח לגעת בהן בהמשך. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן. אני א' מרגיש שאחרי השביעי לעשירי יש שינוי. זאת אומרת, אנחנו יותר מבינים מפעם. האם אתה מסכים? זה דבר ראשון. כן, אני מסכים שכולם התעוררו וכולם מבינים יותר בכאב, שוב, כמובן. כן. אבל אני לא יודע אם זה הסוויץ' והשינוי והעניין. כי דברים גדולים לא נופלים ביום אחד. זה כמו תשובה. אגב, הספר בפרק האחרון מדבר על לחזור בתשובה, לא לחזור בתשובה זקן כיפה ציצית, אלא להגיד, רגע, איפה טעיתי? איפה היה הפיצול שהתברברתי? ויש לפני תשובה, יש הרהור תשובה של, רגע, אולי טעינו? זה מה שקורה עכשיו. עכשיו רובנו בהרהור תשובה. יש כאלה שחוצים את הקווים, זה פחות מעניין אותי ביניהם. אתה אומר השאלה לאיזה מסקנה עוד נגיע. בדיוק. ואני חושב שכולנו עכשיו במצב של, יש פה משהו שמצריך חשיבה. ולא הוא צדק. כל עוד זה יורד לדיון לא ענייני של הוא צדק והוא אשם, איבדת את זה. כל עוד זה יורד למקום של איפה טעינו, איפה לא ראיתי,
מה חשבתי? כי באמת כולם פה רוצים טוב. כן. זה ערעור תשובה, ואני חושב שהעם שלנו מתחיל עכשיו דרך ארוכה. לדעתי בעשור הקרוב, הפודקאסט שלך בנושאים האלה עוד יהיה פופולרי, כי זה יהיה הנושא שעליו יגדלו ילדים ויצמחו. אם שר הביטחון אומר שילד בכיתה ח' כבר יהיה בעזה, אז אני אומר לך שילד שבכיתה א' עוד יהיה מוטרד בסיפור לבנון, שהוא יגיע לצבא, זה ברור לי. כן? בטח. לא ברמה של, שוב, לא ברמה של... לא, זה מהסיבה שאתה גם אמרת הרבה פעמים שהמערב חותר לפתרון, ואתה בעצם מציע גישה של אין פתרונות. זה לקבל את המלחמה האינסופית של הצד השני. בדיוק. עכשיו, יש המון שיטות לקבל את זה. אתה יכול להגיע להסכמי ביניים ארוכי טווח, אבל לא לישון אף פעם עם הנשקים בנשקייה, ולכת בכפכפים באוגדה, לא, אתה תמיד תהיה. אני בטח אציין את זה פעם אחת בשיחה הזו, את הנאום של משה דיין בהלווייתו של רועי רוטנברג ב-1956, שעל חרבנו לחיה. עכשיו, זה כללה? לא, זה ברכה. כי ברגע שאתה יודע שהולכים לפרוץ את הגדר, עכשיו תולקר, אנחנו נדע את זה, הכל בסדר, אנחנו לא באשליות. כן. ומפה העוצמה שלנו. לכן, המערב חותר לפתרון, ואצל המזרח לא רק שאין פתרון, אין סיום העניינים, כי מאבק הוא הגדרה. חמולות, שאני גרתי בתוך משפחה פלסטינית, כל הזמן היה מריבות עם חמולות אחרות. שאלתי, חבר'ה, אי אפשר לסגור את העניינים, אתם רבים על שטויות, על חנייה? לא, הוא אומר לי, הקרב הוא מדי פעם נצרך, כדי שכל אחד ידע מי הוא. וואו. הקרב הוא חלק מהזהות. שאין קרב, אין זהות. שהמערב הוציא את ערך הניצחון מהלקסיקון שלו, כן. אנחנו פשוט לא יודעים מי אנחנו. וואו, בתרבות המזרח של סין יש את לאו צה שאומר בעצם שאני לומד את האויב שלי רק בנגיעה בו. זאת אומרת, בדיוק. בחזית של הקרב. בדיוק. כן. והוא אומר, הפחד הוא שלי מהמכה. ואם אתה מתגבר על הפחד הזה, אז כבר הוצאת את המכה, ניצחת. כן. מי שמחזיק את הנשק הוא המנצח, מי שערני הוא המנצח. עצם המודעות למלחמה היא הסיפור. מה המערב אומר? המערב אומר, נאיים במלחמה, נייתר מלחמה. הרתעה. זה הכי, if you want to shoot, shoot. זה אוקיי, יש לי עוד ציטוט שלך, שהיינו צריכים לדעת. לא משנה איזה נשק יש לך, השאלה היא איך אתה מפעיל אותו. זה החוק הראשון במזרח התיכון. ברור. אני יכול לקחת עכשיו מטאטא מהסטודיו היפה פה. לצאת להשתולל ברחוב, ואני יכול להרתיע פה ולהפחיד פה אנשים מטאטא. למה? כי האופן השימוש במטאטא, ואני כל יום אעשה להם את זה, עד שזה יהיה המשוגע עם המטאטא, והמטאטא בפינת הרחוב, וכבר זה יכול לגדול למשהו. למה? כי אופן השימוש במטאטא יעשה את העניין. וואו, כן. זה גם למה אנחנו לא מבינים מה קורה כרגע בעזה בעצם. נכון. כי מה שאתה אומר זה שיש לנו אויב פה שרואה נצחיות במאבק שלו. בוודאי. ואין לנו פה שום מקום בעיניו. אז האם יש אפשרות בכלל לקיים מדינה יהודית במזרח התיכון? בוודאי ובוודאי. תראה, החוקים של השכונה הם מי שחזק, חי. זה חוקי מדבר, אגב, הם חוקים פרה-איסלאמיים. שבט שהיה יושב על מקורות מים ועל דרכי מסחר, וכשהיה לו את היכולת לשמור על זה, הוא התקיים, הוא סגסג. בטח אם היו לו גם המצאות משלו, כמו שבטי השבטים היהודים שגידלו תמרים וכו'. אבל שבט שמוותר, שבט שנותן מהמים שלו, הוא לא קיים. ישראל יכולה להתקיים? בוודאי. בוודאי. איך, תסביר לי את זה בהקשר של המאבק בין יהדות לאסלאם. האם היהדות יכולה לקיים פה מדינה כשכל האסלאם מסביבנו רוצה שזה לא יהיה? בוודאי. אז קודם כל תראה כמה מדהים שאנחנו היום, ביום, שלפי הספירה של הלוח ההיג'רי, הלוח המוסלמי, אנחנו בחודש הראשון של השנה. זה חודש מוחרם, זה החודש האסור, חודש של הגבלות. והיום העשירי במוחרם, זה יום צום באסלאם, שזה דומה לצום העשירי שלנו, כיפור זה העשירי בתשרי, שאומרים לפי המסורת שמוחמד לקח את זה, אבל היום זה גם היום שבו התפצל האסלאם בין הסונה לשיעה. היום זה היום שהרגו את חוסיין, שהוא הנכד של מוחמד, מעלי, שהוא הבן דוד של מוחמד, מביתו של מוחמד, כי למוחמד לא היו בנים, וזה היום שהשיעה התפצלה מהאסלאם. האסלאם מפוצל, לאסלאם יש המון הגדרות. שאלתי, הלכה באסלאם מה? תלוי איך אתה מפרש אותו. יש רקדן סופי שיזהר במהלך הריקוד האקסטטי שלו, לא ידרוך על נמלה, ויש אחד שיפיל את בנייני התאומים, שניהם אסלאם. מה זה אסלאם? זה לפי איך שאתה מפרש. זה כל המלכוד של האסלאם, שאין פרשנות אחת. עכשיו, לעניין השאלה שלך, יש המון זרמים באסלאם, אני מדבר היום, אני קופץ להיום, שהם משלימים הקיום שלך. אני מדבר על כל מדינות ערב. כי מדינות ערב מתחילות להבין את הסכנה, שהסכנה שלהם באמת זה איראן.
שזה השיעים, שהם באים עכשיו לקחת את הירושה, שמה שלקחו לחוסיין. הם עכשיו רואים את זה כגאולה שלהם. בשלב הזה, הסעודים, האמירתים וכל מדינות ערב זורקות את הסוגיה הפלסטינית. אומרים לפלסטין, חבר'ה, לא הצלחתם עד עכשיו, תזוזו מפה. אנחנו צריכים את היהודים שיגנו עליהם עם הפצצה שלנו מול השיעים. זה כל העניין. וואו, כן. ברור. פשוט בתוך כל, מגיעים לי לפה הרבה מומחים לאסלאם שאומרים מלא דברים שגורמים לי לחשוב שכל האסלאם כולו, ברור שיש בתוכו מקשות, אבל כרעיון הוא נוגד יהדות במזרח התיכון. כרעיון, שוב, מה זה משנה הרעיון אלא הפרקטיקה? באסלאם, בקוראן אם תקרא אותו, אתה תקרא המון דברים מוסריים שמתאימים לך. מצד שני אתה תמצא שם המון דברים שאתה יכול לפרש אותם כלהילחם ביהודים. אבל באסנס, הקוראן עוין את היהודים, שלא תבין. אבל השאלה מה אתה בוחר לראות בו. אפשר לעבוד איתם, אפשר גם לדחות. יש כל מיני סוגים של הסכמים שאתה יכול לדחות דברים מתוקף החולשה שלך, וזה עונה על השאלה שלך, אם אפשר לחיות. אם אני חלש עכשיו, אני לא יכול להילחם. כן, שקט זמני, שלום זמני. 40 שנה, בסדר. אבל אני, הדאגה שלי זה לדאוג שאתה לא תתחמש ב-40 שנה האלה, לשמור על העליונות שלי ולחדש אחר כך את ההסכם. שבט לא יתקוף שבט אחר אם הוא חלש. הוא יתחמש, הוא יתארגן, והשבט החזק ישים לב, ויזהר ויזהיר, וכולם יהיו מוכנים. תמיד תהיה מוכן לקרב. העוינות לא תלך. יתרה מכך, העוינות קיימת תמיד. אני חייתי בבית פלסטיני. האיבה, האלימות, זה לא כלפי יהודים. אנחנו שרשרת אולי שלישית בסיפור, מעגל שלישי. האלימות היא כלפי ילדים, האלימות היא כלפי נשים, האלימות היא כלפי שכנים, חמולות. בוא תראה ריב חמולות אחד. כן, לא, ברור. מספיק. אתה יודע שאני הייתי בהודו, טיילתי הרבה בהודו. פעם אחת ראיתי באיזו שכונה צדדית, לא ברוב המתואר, מכות בין שני קסטות. אתה רואה מה זה אלימות? כן. קוראים אחד את השני. למה? זה הזהות שלהם. זהות זה הדבר שמוציא הכי הרבה לקרב בתוך האסלאם. והאסלאם הוא לא מונוליטי. יש בתוך שבטים. זה בכלל לא סיפור של דת, זה סיפור קודם כל של שבטים. מדהים, חשוב ממש להבין את זה. יש גם את הקטע של בעצם למה אנחנו כל כך מתוקשרים כרגע בכל העולם, שזה מאבק בין יהודים לכמה אסלאמים, שכל המלחמות ביניהם לא מתוקשרות בכלל. יש שם 400,000 הרוגים בתימן, זה לא מעניין אף אחד. ברור. למה זה לא מעניין? למה רק כי זה טבעו של האסלאם. What's news? מה החדש? כן. החדש הוא שליהודים יש מדינה, שעד היום, עד שנת 48, לא היה שום בעיה עם היהודים כלאום, כדת. האסלאם אומר לך, אני מעדיף שתתאסלם, אתה לא רוצה? יש לי חובה לשמור עליך, תשלם מס גולגולת. במדינות האסלאם, סבא שלי היה ערבי יהודי בעיראק, הוא היה תחת שלטון ערבי, והוא בתור יהודי, היו לו שרשרת של חוקים וכללים שהם לא מי יודע מה טובים, שאסור לו לבנות בית כנסת מעל מסגד, שאסור לו להתהלך עם סוס כשהמוסלמי הולך על הקרקע, כל מיני דברים כאלה, ובסופו של דבר קיבלו את זה. למה? כי הם קיבלו את הבשורה. ככה גם הנצרות. האסלאם מקבל אחורה את כל התגלויות הקודמות. הם מקבלים את ישו כעיסא, כן. גם את זכריה, שהוא זכריה, ומוסא, ודאוד, ויעקוב, וישחק, הכל. אבל הם דורשים מהעולם ליישר קו איתם לבשורה האחרונה שהיא האסלאם, שהיא באה במאה השביעית. כן, וזה אבל מופרד בין סונים לשיעים. נכון, האסלאם הסוני הוא יותר רוצה לקחת את כל העולם, האחים מוסלמים את כל העולם לאסלאם, והשיעים רוצים לתקן, אתה יודע, היום בעשורה הם יקרו עצמם עד זובדם, זה החג שלהם היום, אגב ראיתי את זה בבלגיה, וזה מטורף, כמה, פותחים לילדים קטנים, פתחים על הראש קטנים כדי שיזלוג אדם ואתה תרגיש את הסבל. מה הסבל? לקחו לך את הירושה, מי? סעודים, סונים, 90% מהאסלאם. 10% מהאסלאם נלחם ב-90% מהאסלאם, בתוכו כל היום, כל הזמן זה לא מסוכר. אנחנו מסוכרים כי יש פה מדינה ליהודים, ומדינה ליהודים, עוד על חשבון כביכול פלסטינים, זה הסטארט-אפ הכי טוב, כי גם הוא בעצם מרחיק את בעיות הבית לאיזשהו מוקד סכסוך. כן. עכשיו, מה גילו מדינות ערב? שכל השנים שהם תדלקו את הסכסוך הזה, זה הגיע אליהם בסופו של דבר. בדיוק. דאעש ואיראן. אז אוקיי, יש את העניין עם סעודיה שנגעת בו, שהם באמת, וכל הסכמי אברהם בעצם, כל המדינות האלה שעושות הקואליציה, שהם למעשה עשו שינוי רדיקלי בתוך המדינה של עצמם, והוציאו כל דבר שהוא באמת אסלאם קיצוני מהחוק, ורואים את השינוי בפועל. נכון. אז האם אתה חושב שזה משהו שאפשר לעשות פה באזור שלנו? תראה, קודם כל בוא נחזור, האם זה אפשרי בכלל? אחד הקורסים האחרונים שלמדתי באוניברסיטה וגם לימדתי זה אסלאם ודמוקרטיה. האם זה אפשרי?
אז המצדדים בכן אומרים, תראה, יש מנגנונים דמוקרטיים בתוך האסלאם, שלדוגמה מועצת שורה, מועצת מייעצים, שזה בהסכמה מלאה או לא, כולם בעצם מנסים לחכות דגם של הנביא מוחמד, שהוא היה מעסום. מעסום בערבית זה חף מטעות. זאת אומרת, אם 10 אנשים עכשיו נפגשים ומסכימים ביניהם על משהו, יכול להיות שהם כן מכוונים לזה שמה שמוחמד היה חושב, ואז אין לך טעות. כן. אבל יש פה, זה לכאורה דמוקרטי. מה הבעיה? שאתה שם את זה במבנים של שבט, שהם מבנים לא דמוקרטיים מלכתחילה, פה מתחילה הבעיה. הרי בעצם כל האסלאם זה חיבור בין שבטיות שהייתה לפני, בפגניות, בעבודת האלילים, לבין האסלאם המונותאיסטי. אתן לך דוגמה. היום יש קרב חמולות. לפי מה שופטים? לפי חוק של המדינה או לפי חוק השבט? מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? יש את החוק של המדינה. עכשיו בתחומי ערביי ישראל, יש עכשיו קרב בין חמולה בקבול. כן. יש עכשיו באבו סנאן, לא באבו סנאן, באחד הכפרים ליד עכו, אני יודע שיש סכסוך, כי שמועות בין החמולות עצמם. בדיוק, כן. ביניהם. עכשיו, לפי מה שופטים אותם? מי זה שופט? מי שופט אותם? במשפט, זאת אומרת, מי מחליט איך מיישבים את הסכסוך, או מי אשם? האם המדינה, יש לה איזה בורר, או משטרה לוקחת אותנו לבית המשפט השלום בעכו? לא, מה פתאום? דתי. יש חוק שבט, זהו, זה מסורתי. יש חוק שבט, חק עשאירי, תכף דוגמה, מילת נשים. כן. יש מנהג כזה במצרים, 90% מנשות מצרים נימולות. אגב, תהליך אכזרי. עזוב, זה בכלל מנהג אפריקאי, של שבטים אפריקאים שקיבלו על עצמם את האסלאם, וזה נכנס לתוך האסלאם. יש המון חוקי, יש חק השאירי, חוק השבט, וחק אל הקוראן, החוק הקוראני, בהמון מדינות שהם קיבוץ של שבטים כמו ירדן, כמו סעודיה, זה קודם כל השבט, ואז האסלאם. אם יש התנגשות, במקומות מסוימים השבט לוקח את האסלאם. וזה מה שמבדיל אותם מאיראן וכל השיעים? כן, מקומות הומוגנים וגדולים, אז אתה יכול לראות, לדוגמה, טורקיה פחות שבטית, פחות חמולתית. עיר כמו חברון, זה רק חמולות. אם אתה אבו סנאן או ג'עברי או עוואווי או קוואסמה, זה מה שמבדיל את הזהות שלך. אין לך יכולת. אפשר להתחתן, מצוין, אבל זה בתנאים. אבל מה, בשאלתי, האם אפשר לעשות את זה יותר? התכוונתי דווקא לעזה. זאת אומרת, אנחנו כביכול שולטים שם באוכלוסייה באיזשהו אופן, ואנחנו יכולים להכתיב, או שאנחנו לא, זה מה שאני שואל. כמו יפן, אתה מדבר על כמו יפן אחרי מלחמת העולם השנייה. לדוגמה, כן. מרשל, חוקי מרשל וכל זה בגרמניה. אז פה אני אקח אותך לאסלאם. פה האסלאם נכנס, והאסלאם אומר כזה דבר. אין לי בעיה עם נחיתות, אני מבין שלפעמים אני נחות. מאחר ויש לי רצון לכבוש את כל העולם, אתה בטח יודע, דר אסלאם, דר אל חרב, כן. אז אני מבין שאני לא יכול לכבוש את העולם. אחמד יאסין כותב בחוברת הראשונה שלו, אני מודע לזה שאני לא מסוגל לכבוש את ישראל עם הכיסא גלגלים שלי ושני בקבוקי מולוטוב. אבל מה, אני קודם כל מכוון לשם, זה ברור שזו המטרה שלי, ובכל פעם אני אצא לקרב ולהתמודדות במובן של, ביכולות שלי. זאת אומרת, תמיד יש קרב. ג'יהאד תמיד ישנו בכל סוג, אפילו מחאתי, אפילו בלתת פרוטה לצדקה. זה מספיק לג'יהאד. כן. עכשיו אתה בא ואומר, אני רוצה לעקר את כל זה, ולהחזיר אותם למצב שזה לא יהיה קיים. זה מאוד מסובך. זה מאוד מסובך. בטח ובטח לחברות, כמו הפלסטינים, שהם נולדו לתוך מלחמה, זה העניין שלהם. אם תגיד לי עכשיו בסעודיה, שאתה עושה מבצע להחרמת נשקים משבטים, או שנותן להם חסרי קליעה בחתונות, זה עכשיו איזו יוזמה בירדן, לתת להם, תשמע, חתונה ונהרגים, מה עושים? נו חבר'ה, תנו פתרון, להם לא אכפת, אז המלך אומר להם, תשמעו, בואו אליי ראשי החמולות, ניתן לכם חסרי קליעה, בא לכם לראות, נעשה מטווחים, מנסים לסדר את זה. סעודיה לדוגמה, אתה יכול לעשות את זה, כי אתה יכול לנטרל את האיבה בין השבטים, אבל מה תעשה פה עם הפלסטינים? שהנשק הוא אמונה, הנשק הוא פתרון, הנשק הוא ערך של המאבק המזוין. מה תעשה? מה אתה יכול לפרוק את חמאס מנשק? אתה יכול לפרוק את פתח? כל ילד פלסטיני לומד ביום הראשון שהוא נכנס לבית ספר, שהיהודים גנבו את האדמה הזו ב-48. בכל מקום שהלכתי בשטחים, תמיד אמרו לי, מאיפה באת? מעיראק. תחזור לאיפה שסבא שלך בא. אני לא, האבא של סבא שלי. לא יקבלו אותך, כי זה עניין של חינוך. אני חושב שבמקשר של הפלסטינים, זה משחק סכום אפס, זהו אנחנו הם. לא תהיה פה השלמה, אלא אם כן אתה מעקר את זה ברמה שהוא לא יזכור שהוא פלסטיני, אבל אני לא יודע איך עושים את זה. זהו, יוסיאן שהיה פה, הוא בעצם אמר שלדעתו הדרך היחידה שבה אפשר לעשות תכתיב חינוכי כזה, זה רק מעצמם. זאת אומרת, אתה לא יכול לבוא, הכופר הציוני, ולהכתיב להם איך להתחיל לחשוב. בוא נלך על מעצמם. כן. תראה לך דוגמה אחרי 11 ספטמבר, הנשיא בוש, שידיעותיו באסלאם זה כלום, ברור, אתה יודע, אמריקאי מטקסס. מאוד בורים בזה, כן. הוא לא יודע מאיפה זה אפילו. אתה יודע שנפלו התאומים, אתה יודע, הוא היה באותו זמן, הוא הקריא סיפור לילדים באיזה גן. בסדר,
לפעמים נשיא בה. נכון, ראיתי את זה, כן. ואז אומרים לו, סר, זה attack, אז הוא אומר, מי? אז הם לא יודעים עוד, אבל אומרים לו attack, אז הוא אומר, מי יתקוף אותנו? מי צריך לתקוף? אז אמרו לו שיכול להיות שזה איסלאם, הוא מה עשינו להם? תמכנו בהם כל הזמן, אתה מבין את הראייה? אז הנשיא בוש לאחר מכן, לאחר 11 ספטמבר, פנה להמון מזרחנים, וביקש מהם, תגידו מה עושים. אפילו ברמת דיאגנוזה, לא פתרון. ואז כולם אמרו, האסלאם חייב את מה שקרה בנצרות, רפורמציה. צריך רפורמה בתוך האסלאם. שהאסלאם יעקר מתוכו את האלמנט הג'יהאדיסטי לטובתו. זה שלא יהיו נשים מוכות ולא ילדים עם אלימות, אתה. אחר כך אני אהנה מהבנפיט הזה. והלכו על זה בהרבה מקומות. אנטי-רדיקליזיישן פרוגרם, תוכניות לניטרול לאלימות זה. היום אני יכול לומר לך כמה אנחנו אחרי 11 ספטמבר, כבר יותר מ-20 שנה, 23 שנה. בדיוק. זה נכשל. ההפך, העולם הפך להיות יותר קיצוני, האסלאמי, יותר ריאקציוני לתנועות האלה של המערב, כי הוא בא ואומר, ופה אני מכניס את התנועה הזו של דאעש וסלאפים, צריך לחזור לימים של המאה השביעית. סלאף זה לחזור לאב הקדמון, ואב הקדמון, האסלאם ב-200 השנה הראשונה שלו, היה אלים. הוא כבש את העולם ב-200 שנה. מעצמו זה לא יקרה. כדת. במקומות מסוימים, אתה יכול למצוא שבטים, אני אקח אותך לכפרים מוסלמים בפקיסטן, בהודו, שהם לא ג'יהאדיסטים, אבל הם רק במסגרת של עצמם. ברגע שהם יונף דגל, יגידו אתם נגד האסלאם, ואז הם יתקפלו. זה הסיבה שתולים משטפים ותולים מתונים, ויורים בסלמן רושדי בפעם הרביעית, שהוא לא יראה בעין שלו, בגלל שהוא כתב את פסוקי השטן. וואו. זה הטרגדיה של האסלאם. בעזה עצמה. שמעתי אותך אומר שאנחנו בעצם צריכים לעשות עסקה, היינו צריכים לעשות ביום הראשון. חכם גדול. כן. לא, אני חכם גדול. אני מבין מה אתה אומר. ביום הראשון היינו צריכים לעשות עסקה, לשאול את סינואר מה אתה רוצה, להביא לו את כל האסירים. להוציא אותו לשיחות, לדבר איתו. ואז אבל לתת שם מלחמה אכזרית שלא נראתה. נכון. אגב, היא כבר נראתה. קח את כל כמות האש ואת כל החימוש שהשפלת ב9 חודשים. כן. תרכז את זה ליום אחד, שניים. שבועיים, קח שבועיים. כן. וזהו. מה זה היה קורה? מה זה היה קורה? קודם כל היית פועל סוף סוף בהיגיון אסלאמי. זאת אומרת של הונאה. זה הונאה, להחזיר להם את האסירים. ברור. הונאה. הרי הוא עשה לך הונאה. מה הוא עשה לך הונאה? הוא שלח פועלים ואמר שהם רק עובדים והם הביאו לו מודיעין. הוא שלח אנשים לגדר ובעצם זה היה אנשים שלו כדי לקלוט את הגדר. דרך אגב, אני ראיתי משהו כזה שעשית פענוח של התרגיל עצמו, הראת אותו והסברת מה קורה שם. אגב, זה מטורף שזה קרה. אני אומר את זה בכל הרצאה כבר חצי שנה. לפני שבוע ראיתי את זה בחדשות, באיזה ערוץ, אמרו וואו, תרגיל. זה בטלגרם שלהם בעשירי שודר בערוץ 13 עוד לפני ראש השנה. מילא. אני הייתי הולך על השיטה שלהם. תמיד תראה, הם רוצים שטחים תמורת שלום, גם אני מוכן שטחים תמורת שלום. אני אתן לכם שלום, תנו לי שטחים. הפוך, תמיד תהיה הפוך, כי הרטוריקה במשא ומתן במזרח התיכון היא תמיד, אם אתה בעצם מדבר איתו באותה שפה. אם אתה לא מדבר איתו באותה שפה, זה כבר לא משא ומתן. ולדבר איתו באותה שפה היה להחזיר לו את האסירים כתחבולה? בוודאי, היית בשביעי לעשירי, קרה מה שקרה. הרי נלחמנו עוד בקיבוצים כמה ימים, נכון? כדי לטהר את השטח מנוח'בות, לאסוף את מתינו. היית עושה את זה באותו יום, אוסף את כולם, מבקה, בוכה, אורז, כל הזקה, כל זיהוי הגופות, זה תהליך של כמה ימים, אם לא יותר. כן. וסוגר את הגבול בשלב הראשון, אפילו עם טנק, בכל פרצה. ופשוט בוכה, ומבקה, ועושה רעש גדול בעולם ממה שעשו לך. וזהו. ועכשיו מעלה, שואל את המתווכים, המעוללים שלנו, קטר שמזרימה לחמאס כסף, ומצרים שנותנת להם את המנהרות. לא, חבר'ה, מצטער, מה אתם רוצים? מה עכשיו? יש לי שם 260 איש אצלכם. מה רוצה סינואר? מה הוא יגיד? כל האסירים ובתוכם, מצוין, יש לך אוטובוסים, סרטים ודגלים, הם יצאו עכשיו מכלא הדרים, נפחה, גלבוע, עשתה, אליך, תן לי את שלי, קח את שלך. יופי? יופי, סינואר ישב על הקורסה, יעשה תמונות, יהיה חגיגות ניצחון בעזה, ואז הייתי יורד עליהם. כן. הורג את כל האסירים שהם ברי מוות, כי הם בוודאי תומכים בזה, וכל תומך חמאס ישלם. ותפעיל שליש מכוח האש שהפעלת עד עכשיו, הסיפור של עזה יסתיים. וואו. כשביום הראשון אתה מפיל את פילדלפי. כן. כמובן. וזהו. ואחר כך עושה שאלון. מי רוצה להגר? בואו, אין בעיה. זה לא נעשה כי התפיסה של לשחרר אסירים ביטחוניים במדינה כל כך בלתי אפשרית, זה נראה כל כך הפוך מכל התזות, זאת אומרת, לא? זה גם מאגו. זהו, למה עוד זה לא נעשה לדעת? כי זה גם אגו, תראה, השבר הגדול, אני יכול לומר לך אני בטוח מה שאני אומר, שבשעות הראשונות, דקות הראשונות, הם היו בהלם, ההנהגה שלנו. אני יכול לומר לך מידיעה שיש כמה פונקציות מאוד בחירות שלא תפקדו בהתחלה. היו בהלם, באמת בהלם.
יכול להיות שזה גם הסיבה שלא נכנס הצבא לתפקוד, לא הבינו את האירוע. עכשיו אני אומר לך שזה קודם כל היה סוג של הלם, וגם פגיעה בגאווה, וגם אני חושב שכבר הוצאנו את זה מהלקסיקון שלנו, שאתה יכול לעשות כזאת תרגיל הונאה, כמו ששרון עשה לארמיה השנייה במלחמת יום כיפור. אנחנו יודעים לעשות הונאות בתרגילים מיוחדים, של יחידות מיוחדות, של, אתה יודע, להביא איזה אנטבה או מישהו, אבל זה נגמר. כן. זה נגמר. עיקרנו מעצמנו את ערך הניצחון. זה הסיבה. וואו, אני אשמח שתרחיב על זה עוד. אמרתי לך שחברות מערביות הוציאו את ה... טוב, זה צריך קצת הקדמה. בטח. ואני חייב לחזור איתך לתחילת שנות ה-90, שבו קרו כמה דברים בעולם שעיצבו את העולם העכשווי שכולנו חיים בו. ושוב, הייתי אז, אני נולדתי ב-1970. אני נולדתי כשההורים שלי אמרו את המשפט הידוע, עד שהוא יגדל, לא יהיה צבא. יהיה שלום, מאחרים לי, כן, ראיתי מה זה בלי צבא בבארי, 4 שעות. כן. ובשתחררתי מהצבא, התגייסתי לשב"כ, עבדתי בחוץ לארץ, בשדות תעופה, והעולם נפתח. איך הוא נפתח? קודם כל שברית המועצות קרסה. היו תמונות היסטוריות שראיתי אותן בשידור חי בטלוויזיה, ששוברים את חומת ברלין משני הצדדים בפטישים, ואנשים פשוט שלא מכירים אחד את השני, מתחבקים. העולם בחר באהבה, בשלום, בדמוקרטיה. הגוש הקפיטליסטי של ארצות הברית ומערב אירופה ניצח את החושך של הדוב הרוסי, וכשנפרצו הגדרות, הסתכלנו מה זה מזרח אירופה. אני אז הייתי שם מאבטח בשגרירויות בקייב, בהונגריה. אתה רואה איך הם נראו? זה נראה כמו לפני 100 שנה, מכוניות ישנות, קורים מהם. אתם רציתם לנצח את המערב, תגידו? אתם מהזויים? היה ברור שתיפלו. זהו, קבלו את החוקים שלנו. והחוקים הם ספר אחד, קץ ההיסטוריה. פוקויאמה, שבא ואמר, עולם חופשי יעצור את מהלך המלחמות בהיסטוריה, וכולם יהיו דמוקרטים ולא תצטרך יותר לריב על אדמה ולא על לאום. מה זה דת? מה זה דת? דת מה זה? זה הדבר הזה שאתה כל היום עושה ככה. מי צריך את זה? אנחנו אנשים חופשיים, אח שלי. לך, תעשה יוגה, תעשה מה שאתה רוצה, אין לי בעיה, אבל אני לא יכול לראות את העולם לפי דת. המערב הוציא דתות, הוציא אתניות, הוציא לאום. אירופה, אני זוכר את היום שהסכמי שנגן הסירו את הגבולות באירופה. גרתי אז בבריסל, ונסענו בסוף שבוע ללוקסמבורג. ומשם לצרפת, ומשם... אין גבולות. כן. אתה רק מחליף מטבע, או מחליף לוחית באוטו. זהו. העולם פתאום אמר, אנחנו פתרנו את הבעיה של האנושות, מלחמות. איך? ושם התחילו לחנך את הדורות האלה שלא צריך לנצחון יותר, כי לא צריך מלחמה. וזה לא רק, זה גם בתרבות, זה גם באומנות, האומנות הפלסטית, של מי יגדיר בכלל מי זה אומנות? זה כל הפוסט-מודרניזם. מי אמר שהיצירה של מוצרט היא יצירה? הנה, זו היצירה הכי גדולה בעולם. אנחנו נטבע את המנקה במוזיאון לאומנות מודרנית בגרמניה, שהיא נקטה את הכתמים מהספסל. זה לא כתמים, זה היצירה של האומן. כן. אין ערך. התפרקו הערכים של המערב. המערב פירק את עצמו. אין זהויות גם... אני יכול, הנה עכשיו בארצות הברית, אנס נשים, הגיע לבית משפט והרשיעו אותו. ואז הוא אמר, אני עשיתי ניתוח לשינוי מין. אני רוצה להיות בכלא של אנשים. וואו. לגמרי, לא, זה... ברור, אז מה תעשה לו? בשיחה שהייתה לי פה עם פייגלין, הוא נתן את זה כדוגמה למגדל בבל, שחוזר על עצמו שוב. אובדן היכולת להסכים מה זה אישה, מה זה, אי אפשר לדבר יותר. אין הסכמה על כלום. הערך היחידי שיש במערב היום, ואני יציר המערב, אני למדתי במערב, אני למדתי באוניברסיטת קולומביה. סמסטר עד שקראו לי פה לגלי צה"ל ב-97. את התואר השני התחלתי שם, ואז באתי להשלים אותו פה. אני חייתי את המקום הזה של מה זה משנה מי אתה. העיקר אתה אוהב, העיקר אתה בסבבה. מסיבה אחת גדולה. אתה יודע, זה ה-imagine. עכשיו, שפתאום אתה מגיע לזה שיש הגדרות, ואתה יהודי, ואני גבר, אז העולם שלך מתחיל להתנגש בעולם השני. ופה המערב שהוציא את ערך הניצחון, כי לא צריך להילחם, הוא זה שעיקר את היכולת שלנו להילחם. בזמן שאדם פשוט, גם כשהוא חי פה רגיל, הוא נלחם. הוא נלחם על המשכורת שלו, הוא נלחם על הקשר שלו עם אשתו. אין בלי מלחמה. אין מלחמה, אין ניצחון. אין זהות, אין לך ניצחון. זהו. זה הגישה של אוסלו, למעשה. נכון? כן, בדיוק ככה. עכשיו, זה קשה לתפוס את זה. כי אתה אומר, תגיד, בסופו של דבר מה? אז העולם מה מתחלק לדתיים ולא דתיים, למזוהים ולא מזוהים, זה לא משנה. מגדירים את הזהות שלך. כן. יגדירו אותך. היטלר מחליט בשבילי שאני... בדיוק, הוא יחליט מי זה. עכשיו, תעשה כמה שאתה רוצה, קולות של מי שאתה לא רוצה, בסוף יבואו לך בברלין ויגידו לך, אתה יהודי. כן. מרצה באוניברסיטת קולומביה, אמרו לו, אין כניסה היום לקמפוס. סליחה, אני פרופסור, אני ראש מחלקה.
אתה יהודי. רגע, אבל מה הבעיה עם אני יהודי? מה זה? I'm practicing Judaism, מה הבעיה? לא, הבעיה היא שזה בערך כמו לפני 75 שנה, אתה הבעיה של העולם. כן. זה, מה שאתה אומר, מעניין בטירוף בגלל שזה באמת לא ימין ושמאל. בכלל איפה ימין ושמאל פה? זהו, כי אנשים ישמעו דברים שאתה אומר מתוך הימין ויגידו שזה סותר, אבל אנשים מתוך השמאל, בא לי להגיד על מה שאמרת עם ההרג ההמוני בעזה, יש כביכול שהתנגדות ליברלית. אני מבין אותך. אבל היא קרתה בפועל על משך זמן, כי אנחנו לא יודעים לנצח. בגלל זה אנחנו הורגים שם 40-50 אלף בלי... כל אנשי המפרץ אומרים לנו, אתם הורגים ובוכים ויורים ובוכים. כן. אמרתי בהתחלת המלחמה 100,000, כולם הזדעזעו. כן. עכשיו, תסתכל, כבר עברת, יש לך 40,000 הרוגים, 10,000 נהדרים ו80,000 פצועים. עזוב שכבר פגעת ב120,000, אם לא יותר. תפגע בפחות, אבל לפחות תעשה את זה. מה אנחנו עושים? אנחנו יורים, בוכים, מנציחים את זה, ומגדלים עוד יותר שנאה אחר כך אלינו, הולכים לישון ושואלים למה הם יורים עלינו. אבל אנחנו לפחות רחומים וחנונים. זה לא. כביכול. כן, המרחם על אכזרים, אתה יודע מה ההמשך. אבל שוב, צריך לצאת מהתפיסות של ימין ושמאל, וצריך לחזור בדיוק. תשאל אותי, לאן לחזור? לדור המייסדי המדינה. דור מייסדי המדינה. תראה, תיקח את משה דיין, שהוא כאילו הישראלי היפה, שעשה את הטעויות הפטליות ביותר. הוא לא רצה לכבוש את העיר העתיקה, הוא נתן את המפתחות של הוואקף. הוא הבין, אבל כמה שנים קודם, לפני 67, ב-56, שהוא עמד בהלוויה של רועי רוטנברג, ערב ל"ג בעומר, שהיו אמורות להיות חתונות ביישוב, הוא אמר, על חרבנו נחיה. אין לי תלונות, ושוב, אני אומר לך, אין לי תלונות לערבים. שלא תחשוב, אין לי תלונות לערבים שיצאו למהומות ברמלה ולוד, אין לי תלונות לחמאס. עם כל הכבוד, זה כמה זה יישמע מטורף. אני לא בא בתלונות לחמאס, הוא עושה את מה שהוא מצווה. כן. הוא עושה, הוא ערב שלי. הערבים הם ערבים שלנו, להזכיר לנו מי אנחנו. אז אני לא בא אליו בתלונות, אני בא אליי בתלונות, שאני מסתכל על הצג ואני אומר, אחי, אתה רואה? תחבר את הנקודות, אתה במלחמה. אליי אני בא בתלונות. ולא לימין ולא לשמאל, אלא למהות שלנו. דור המייסדים שלנו לא היה לו שום שאלה. אנחנו עכשיו בתחילת חודש תמוז. סליחה שאני מזכיר, אני זוכר הרבה תאריכים. בזין בתמוז, היום ג' בתמוז, סליחה שאני אומר את התאריכים, אבל היום זה היום פטירה של הרבי מלובביץ'. כן. אז חב"ד מציינים את זה. הרבי מלובביץ' היה גדול דור ענק. אבל עוד 4 ימים נציין עוד מישהי שנפטרה. לדעתי, היא הייתה נביאה של בת זמננו. נעמי שמר. היא ראתה את הכל. היא אמרה את הכל, אז הוקיעו אותה. אבל נעמי שמר היא בת ההתיישבות. כנרת ועמק הירדן ושירי ארץ ישראל. מי לא גדל על נעמי שמר? אבל היא כתבה את הבית האחרון ב-67 של ירושלים של זהב. חזרנו אל בורות המים לשוק וכיכר השוק ריקה. שופר קורא בהר הבית בעיר העתיקה. כן. הוא אמר לעמוס עוז, איך את אומרת כיכר השוק ריקה? יש שם ערבים. אמרה, מקום שאין בו יהודים הוא ריק. ומרדכי קידר שהיה פה, סיפר לי על אבן חלדון, שאולי שמעת את הסיפור, על בעצם הוא אומר מה, חגבים? כן, לא זוכר את השם בדיוק של איך הוא אומר את זה בשפתו, אבל הוא אומר שבעצם יש 3 דורות, 4 דורות כל פעם, לכל מדינה שקמה במזרח תיכון, כל קבוצה. נכון. והדור הראשון הוא דור חזק, עם... והמרצדס, הגמל, המרצדס, הרולס רויס והגמל. כן, בסופו של דבר אתה נפטר מהאידיאולוגיות שלך ואתה נהיה חלש. אולי זה מה שאלברט איינשטיין התכוון, שאתם מלחמת העולם השלישית נעשה מקלות. בדיוק. נכון, אני מסכים. זה אולי החוק במזרח התיכון גם. להפך, אצל המוסלמים זה ליניאריות. הרי בוא נחזור שנייה רק לנקודה היא שהעולם הוציא את המלחמות, ואז בוא נשאל שאלה מחקרית שעלתה לפני שנה-שנתיים בכל האוניברסיטאות בארצות הברית. האם עולם שהוציא את המלחמות בשנת 90 מהאידיאולוגיות שלו ובנה דמוקרטיות, האם העולם הזה הוא שלב יותר או אלים יותר? זו השאלה. עכשיו, מספרית, העולם אלים יותר. מה תעשה? סוף שנות ה-80 הסתיימה מלחמת איראן-עיראק, ואז התחילו המלחמות בקוסובו ובכל התפרקות הלאומים המטורפת של ברית המועצות, ואחר כך התחילו המלחמות בדארפור ובמזרח התיכון, ואחר כך תוסיף את אוקראינה, וכל הסיפור של ה-11 ספטמבר, אפגניסטן, עיראק, פלישות לעיראק, ב-91, העולם איבד מיליונים כשהוא שם לעצמו את השלט שנגמרו המלחמות. נו, אז מה עשית בזה? אתה לא בעולם שלב, ואתה לא מכיר במציאות, אז אתה לגמרי מנותק. לגמרי. נגעת ב7/10, אני אשמח להבין מה בדיוק הפרשנות שלך למה שקרה שם, כי באמת החולשה של הצבא שם, אני עוד לא התאוששתי מזה. אז אוקיי, אז אני אסביר את זה בהכי קצר שאפשר. יש המון כשלים, ומה שסקרנו עד עכשיו זה הקשר התרבותי, זאת אומרת שלא ראינו. אבל אני חושב שבצבא זה עוד יותר חזק. בתור מי שבחר להיות מתנחל, אני גר בגוש עציון, למרות שגוש עציון, בשנת 48 זה נפל, זה היה שלנו לפני, אבל תקרא לי מתנחל בגאווה. בגוש עציון, תמיד אני פוגש חיילים, פגשתי גם לפני 7/10, ותמיד היה איזו תחושה לפני 7/10 שוואלה, הסוגיה הפלסטינית ירדה מסדר היום, כולם עושים איתנו שלום, ושכחו אותם. איך הגדיר את זה ראש הממשלה שלנו פעם, אחד אחר. רסיס בישבן, אתה מכיר את הציטוט הזה?
בנט, פעם שאלו אותו, מה עם הסוגיה הפלסטינית? הוא אומר, זה רסיס בישבן, נתקע, אתה חי איתו, לפעמים מציק, לפעמים לא, אבל לא משנה לך את החיים. כן. זה כבר לא רסיס בישבן, זה היום אנחנו יודעים. אבל בתקופת הרסיס בישבן, הצבא בעצם הבין שהסיפור זה יהודה ושומרון, זה המתנחלים והפלסטינים, וזה האש שמלבה את כל הסכסוכים. האמריקאים אגב חשבו גם ב-11 ספטמבר שהסכסוך הישראלי-פלסטיני תדלק את בן לאדן להפיל את התאומים, טיפשות. אבל זה מה שהצבא מאמין בו, הצבא עיקר את עצמו. אני הייתי בשב"כ כשאוסלו הגיע. הוא הגיע כפקודה, חבר'ה, מי שלחמת בהם, תשתף איתם פעולה, אתה לא יכול להפעיל אפילו מהפתח. אתה יודע איזה יום כיפור זה היה בשב"כ? תחשוב שהצבא ביום אחד נלחם בפלסטינים, ביום אחד נתן להם נשקים. הצבא שלנו בעצם הוציא מעצמו את ערך המלחמה משנת 67 לדעתי ביום כיפור, והכיל איזה מין תפיסה של הכלה, שקט, מינימום כוח, כמו שקרא לזה מינימום כוח בגלנט, כמו שקרא לזה גדי איזנקוט, ניצחון בלי להכריע, בלי הכרעה, כל מיני מונחים, מילים כמו אתגורים. גרשון הכהן קורא לזה תרבות הנסיגה. תרבות הנסיגה, אני קורא לזה אפולוגטיקה, אני הייתי באותם שנים באוניברסיטה, אתה מתנצל, סליחה אחי, שכל כך הרסנו אותך, כי הכיבוש השחית אותך, ובגללי אתה אלים, ואם אתה מתפוצץ עכשיו בבית הקפה, זה רק בגללי, אני אדאג לזה שיבנו לאבא שלך עוד קומה. זה מה שאנחנו עושים. עכשיו, התרבות הזו, זה לא רק אני ואתה מדברים, זה חלחל לתוך הצבא של גרשון, בהתנתקות של גרשון היה, ובטח הוא כואב את זה עד היום. הצבא שלנו החליף מוד כאילו הוא צבא בשוויצריה. אני נמצא בצבא, אני מכיר, אני הגעתי פעם להרצאה שלפניי דיבר מחבל משוחרר, עד כדי כך. התבלבלנו, הצבא התבלבל. עכשיו אני מחזיר אותך לשאלה של 7 לספטמבר. זה שהוא הוציא מעצמו את ההבנה שהוא צריך להילחם בעזה, ושהוא סומך על גדר או אלקטרוניקה, אז בעצם הלחימה שלו במוח זה של צבא קטן וחכם. זאת אומרת, מה זה צבא קטן וחכם? צריך תצפיתנית כדי לשמור על קטע גבול ולא חיילים. כן. עכשיו, אם יש לך יכולות, ואתה לא אכפת לך מה הכוונות מעבר לגדר בעזה, אז בוא נשב על הגדר, וברגע שהם יראו, נראה מה זה. וזהו, ועל זה שמחנו. זה הכישלון, שהצבא בעצם לא חתר להכרעת עזה בשום סבב מהסבבים. כל סבב נגמר, כשאתה בעצם, הצבא הגדול והחזק, מתכתש עם יתוש, אבל כל פעם אתה לפי הכללים שלו. הפסקה, שקט מועד שקט, הם יפסיקו, אנחנו נפסיק. אנחנו נחדש את האש, מתי שנרצה. בסדר, אבל עד אז אני בונה. כן. זה די מה שקרה לנו בלבנון. בלבנון, אני אקח אותך לאירוע הכי מכונן בסיפור לבנון, זה נסיגה ב-2000. בשנת 2000 נסוגנו, עזוב, עשינו את זה איך נוראי, ברחנו. בסדר. נסראללה אמר, הבסתי את הצבא הכי חזק במזרח התיכון. מה קרה מאז? שמנו גבול, כחול. נסראללה אמר רג'ר וזה, בסדר, סכסוכי גבול, אבל ישראל כבר נסוגה לגבול הכחול. נסוגנו באמצע שנת 2000. באוקטובר 2000 לקחו לנו 3 חיילים. אביטן, סוואד ואברהם. אמרנו, היי, תחזירו, עסקה, נגמר. אז הוא הבין שבעצם הגבול שלנו פרוץ. 2006 הוא עשה לנו את גולד וסב רגב. תפסנו קריזה, יצאנו למלחמה. קטשנו את לבנון וחטפנו 160 הרוגים, ואמרנו, הפסקת אש. איפה? 1701. מעבר ליטני, אתה תהיה פה, אני אהיה פה, ודיר בלק. יופי. ואז אמרו, נסראללה אמר ברעיון, שאם היו מראים לו את מה שקרה, הוא לא היה יוצא למלחמה. עכשיו אני ואתה שומעים את זה באוזן מערבית, אומרים, וואלה, הכנסנו לו. אם הוא היה רואה את זה, הוא פשוט לא יצא למלחמה כזו, הוא היה לוקח קצת אחורה, כי אתה לא נכנס לקרב באסלאם, שאתה לא יודע שתזייתך על העליונה. כן. ו10 שנים היה לנו שקט נפלא בצפון. מ-2006 עד 2016 לא נורתה ירייה אחת בגבול. מה קרה בצפון? צימרים, מגלשות, כל הלולים הפכו. ואז ידיעה אחת קטנה בעיתון הייתה ב-2016. 500,000 טילים, ארוכי טווח לנסראללה. וואי, מה נעשה? too late, אתה מורתע. למה? ישנת 10 שנים. לא, ועכשיו אז מה עושים עם זה? אז מה, איפה הצבא פה? זהו, יש לך, אוקיי. סיכלת רק גדר. רגע, זה דוגמה לגדר הצפונית. בגדר הדרומית. אותו דבר היה בעזה. זה מה שקרה ב7 ל-10, זאת אומרת, היינו כל פעם התקטשת, ולא אכפת לך מה קורה בגבול, כי אתה בנית על שקט. עכשיו, הם דורשים להכניס לוחות סולאריים. תפדל.
הם דורשים להכניס צעצועים מסין, תפאדל. מנועים של רחפנים, תפאדל. כרם שלום העביר את כל הבניין הכוח של חמאס תחת שנות השקט. כשהם רצו לעשות הבועה על יעני, הם עשו איזה מבצע, ירינו טילים, שבוע היו פה במקלטים והמשכנו. וכל פעם, ממבצע למבצע למבצע, חיינו את השקט. כן. הם חיו את ההתחמשות שבין מבצע למבצע. אז בעצם מה שקרה שבשביעי לעשירי גילינו שאנחנו פרוצים ואנחנו חלשים אל מול הגדר. נכון, לא, יותר מזה. אנחנו בשביעי לעשירי, הם גילו, פתאום אמרו על הצג, אפשר. זהו, עלה להם על הצג, הגיע להם הדגלון עלה, עכשיו עושים את המתקפה הגדולה לישראל. למה עכשיו? התחמשנו מספיק, הכנו מספיק, החברה הישראלית מפוצלת, תראה כמה הפגנות יש להם על כל הרפורמה וזה, זה הזמן. וזה בדיוק הנקודה שעלתה לאנואר סאדאת ב6 לאוקטובר 73, עלתה ליחיא סנוואר ב7 לעשירי. מוכנים. אני חושב שהמסיבה יצאה אותם, יכול להיות, אבל הם היו כבר בדגלון של זה קורה. כן. זה קורה, אנחנו רדומים בשינה עמוקה, ולצערי הם צדקו. אז האם עכשיו אנחנו בעצם כל כך חלשים שאנחנו בנחיתות? אני מאמין שהבועה שהתפוצצה לי בשביעי לעשירי, ואולי לרוב העם, זה שוואו, אין צבא כמו שאתה חושב, אין בועה כזאת מעל המדינה, נכון. ששומרת עלינו. זה פשוט ריק. אני חושב שזה לא סיפור של צבא ולא של ציוד, הרי אנחנו מצוידים בציוד הכי טוב. אתה יודע, אנחנו בקריה יש את מיטב המוחות, הצבא, יחסית למה שאני הייתי, הוא פי 1000 ברמה של חיילות, מסירות, תראה את הרוח. כן. מה הבעיה? הבעיה היא המוכנות לקרב. אם חייל יושב בקריה בכל תפקיד שהוא, על מחשבים, על 8200, על מודיעין, לא משנה מה, והוא לא מבין שיום אחד תהיה מלחמה, אז לא שווה כל העבודה שלו. לא שווה כל העבודה. אבל אם חייל יודע שהמלחמה בו תבוא, והוא מוכן אליה מדי יום, והוא לא מתמכר למנעמי החברה, איך קרא לזה, נסראללה, חברת האספרסו, אין לי בעיה, אני אוהב אספרסו, אני אוהב לחיות, אני אוהב לרכב על אופניים, אני אוהב לטייל בארץ ישראל, אבל בוא נראה אותך, תופס אותי לא מוכן, אני תמיד מוכן, או, זה כבר קטע אחר. אתה כצבי. כן, אני כצבי כדגם הנכון, כן? אני היום לומד את זה משכני המתנחלים, שהם הלוחמים בעזה. לגמרי. ואתה לא יכול לתפוס אותם, תבין. הם גם לא מסתמכים על הצבא שיבוא ויציל אותם. אני רואה כיתת כוננות שלנו, כולם נשקים ארוכים, נשקים קצרים, לא תתפוס. המלמד של הבן שלי עומד כל היום בכיתה עם M16. אני מגיע מהשרון, המשפחה שלנו, במקור. עוד מעט גם אתם תהיו כמונו. אז כרגע זה לא, כרגע אין כיתות כוננות, אין כלום. זה אותי נורא מחשיש. אני חושב שאנחנו חלשים אל מול כל מתקפה שתבוא מכל כיוון. נכון. עכשיו אני אשאל, יש לי גניבות בשרון? לא כזה הרבה. אבל תמיד היו גניבות במושבים. אני גם גרתי במושבים, שאתה צריך להיזהר על הטרקטורים שלך, על הכלים שלך. נכון, למה? כי גניבה זה פלילי. לא, אני אומר גניבה, הטרדה מינית, פריצה לבית, גניבת ציוד חקלאי, טרור חקלאי, אין טרור חקלאי, אין רצח על כבוד המשפחה, אין פריצות לבתים, אין פריצות לבסיסים בצאלים לקחת תחמושת. יש מילה אחת, קוראים לה ג'יהאד. זה הכל מלחמה שהיא מופעלת במה שאתה מרשה לי. אתה מבין? אני הייתי במסגד בארם, העיירה דרומית לרמאללה בין ירושלים, שהייתי במסגד תפילת יום שישי, בתרגילים הראשונים שלי בהסתערבות, ונפלתי על דרשה שהדרשן אומר, כל מה שאתה גונב מיהודי, זה הפקר. זה לא גניבה. זה לא גניבה, אתה מחזיר את מה שהוא לקח לך. כן. אז יאללה, בוא ניקח לו את האוטו, בוא ניקח לו את החנות, מה הבעיה? אבל אז זה אומר שאנחנו כל אחד לעצמו. אנחנו צריכים... לא, אם ייפול האסימון ברמה של כלל המדינה, אבל אי אפשר, כי הקונספציה היא מכסה. איפה כולם מבינים? אנשים שחיים ביום יום. חיילים מבינים היום יותר מרמטכ"ל, מסעוד המשדרות מבינה יותר מהאוגדונר, אתה מבין יותר טוב מכל מפקד מרחב השרון בתפיסה ביטחונית, כי אתה אומר, תשמע, בוא נהיה מוכנים, זה לא איזה, אגב, אתה לא בא עם איזה תיאוריה אוונגרדית, אתה סך הכל מקדים תרופה למכה. כן. וקורה שבעצם הקונספציה היום תפוסה כקליפה שמכסה על כולנו, בזמן שאנשים כבר מבינים את העניין. אז איך עושים שזה יחלחל להנהגה? זה יחלחל anyway, כי זה בא מאיתנו, זה אנחנו לעשות. נכון, בוא נשאל אותך שאלה, באמת, בכן ולא. עוד 4 שנים, המטכ"ל שלנו יותר התקפי או פחות התקפי לדעתך? נראה שזה יהיה חייב להיות שכן. חייב, בדיוק, ענית יפה. לא תגיד כן, אלא חייב להיות שכן, כי אנחנו עכשיו הולכים לכל מיני נוסחאות ומשוואות מסביב שאתה חייב לעמוד יותר על שלך. אבל אתה לא חושב שאנחנו כרגע פחות או יותר מפסידים בחזיתות? אנחנו מפסידים, כן, נכון? אז זה לא, אז יופי, דווקא מתוך ההפסד, בוא נראה ככה. אם לא היה 7 לאוקטובר, לא היית חוסט בעזה את מה שאתה עושה. נכון? לא היית יכול לפרוש ככה מעזה. זה היה צידוק. נכון? זה כמו האוהל הזה שעשה חיזבאללה. מתי פירקת אותו? אחרי 7 לעשירי, פתאום הייתה לך לגיטימציה.
אז כאילו אנחנו שואבים לגיטימציה מהדם שלנו. בסדר, אין לי בעיה. זה ככה זה... מהדם זאת אומרת שמתחמם. לא, מהדם שנשפך. מהדם שנשפך. מתי אתה יוצא לפעולה שמקיזים את דמך? כן. אני הייתי במחנה פליטים ג'ין 2002. ניסו לחשוב איך נכנסים למחנה, זה היה חומת מגן. כן. איך שלא נכנסו, אני הכרתי את המבוקשים שם, את זבדי והחברים שלו, אז זה היה טוואלבה, הוא היה המפקד של זבדי, הם עשו זירת מטענים ברמה שכונתית, ו13 חיילים שלנו פשוט עלו על זה. כן. ואז אמרנו, חלס, גירפו את כל השכונת חוושין למעלה, היה טרקטוריסט המפורסם, דובי קורדי קראו לו, שם דגל של ביתר וגרף את כל הבתים, עשה להם מגרש טדי. הוא אמר בראיון, עשיתי להם מגרש טדי. עכשיו לרר ראיין אותו במלחמה, כי דיננים זה כאילו סימן המלחמה. אבל בוא נשאל רגע, למה נכנסנו למחנה לגרף? כי הרגו לנו. כן. אם לא, היית עובר בית. זה מה שאתה עושה בעזה. בעזה אתה עובר בית. תראה את הצילומים מעזה של הגו פרוים של החיילים, איזה גיבורים. היה את הצילומים של הצנחנים, בום, הלו, מה אתה עושה? מה אתה נכנס בית לבית? תוריד את הבית. אתה תמיד מידתי. המערב הוא תמיד מידתי. הרגו לי 1,400, אני אחריב את עזה. הרגו לי רק אחד בעוטף, אז אני אפיל מפקדה של חמאס. המידתיות היא אם כל חטאת במזרח התיכון. גם פשוט קשה לאוזן מערבית לשמוע, אם אתה רוצה, נכון. עוד מים אנחנו יכולים לתת לך. קשה לאוזן מערבית לשמוע את מה שאתה אומר תפיל את הבית, כי אם היה פה עכשיו בשנקין בית עם מפקדת חמאס בפנים, היית מפיל את הבית. הפלנו גם משטרת סדרות, מה לעשות? כן. בוא נגיד ככה, בהנחה שיש, נכון. מה שאתה מכונה חפים מפשע. אז הנה, עכשיו לדוגמה, צה"ל מפנה אזורים מסוימים בעזה עם פליירים, עם הודעות וואטסאפ. כן. לכולם. הוא אומר להם, תקשיבו, עוד 48 שעות, תתחיל פה מלחמה. תתפנו לו, מי שלא יתפנה זה אזור מלחמה, אלרט. זהו, נגמר. מה עשינו בצפון? אתה יודע מה? צפון הרצועה עשית את זה. צפון הרצועה, בית להיה, עטטרה, ג'באליה בהתחלה, הם זרמו להם, ראית את זה, מהדגלים הלבנים ירצו. מי שנשאר הוא לוחם, אני מכסח. מה עשינו? כיסחנו, אבל יצאנו, הם חזרו. עוד פעם, עכשיו הם עוד פעם יוצאים. בסוף לא תהיה לך הבנה. ארגון טרור שמחזיק אוכלוסייה, כן. שהיא לא מתנגדת אליו ומסכימה עם דרכו, בסופו של דבר יהיה המגן האנושי שלו, ואו שהיא תחטוף כי אין מה לעשות, או שתזהיר אותה והיא תצא. זה מה שהיה לאמריקאים באפגניסטן ובעיראק. זה פשוט אבל כן התייחסות ליש חפים מפשע. אתה אומר... יש כאלה בעזה שהם לא קשורים לחמאס. שאלתי כמה זה באחוזים? כמה? מועטים. אין היום לחיות בשלטון חמאס בעזה בלי להיות קשור לחמאס בדרך כלשהי. אתה אומר, החמאס הוא תוצאה של עזה, ולא עזה נכפתה על ידי חמאס. נחטפה, כמו שאומרים. ברור, אני מכיר את עזה משנים. כן. בוא נגיד ככה, שוטר תנועה במחלקת המשמר האזרחי ברפיח. הוא רק מכוון תנועה, אבל הוא מקבל משכורת מחמאס, והוא איש חמאס, והחמולה שלו חמאס, והוא לא יבוא לעבודה אם הוא לא יגדל זקן, לא יתפלל 5 פעמים ביום, והילדים שלו יהיו במוסדות של חמאס. הוא חמאסטיק? מבחינתי הוא כן. בוודאי. למה? כי הוא אידיאולוגיה. הילדים שלו בבית ספר של חמאס, הילדים שלו יהיו נוחבות אם הם ירצו. הוא בחר לו להיות נוחבות, אבל מבחינתי הוא נוחבה. אתה חושב שצריך, נגעת בפעולות מנע כאלה, זאת אומרת, באמת בצה"ל אבל זה כל הדיון, אתה מבין, זה הדיונים במערב שהם חסרי... ברור. למה? כי מלחמה כמו מלחמה. במלחמה. תגיד, אם היו נוחבות פה בשנקין, היה לך שאלה? לא הייתה לי שאלה, בטח שלא. ברור. אבל כן יש לי שאלה לגבי המערכת יחסים שלנו עם ארצות הברית. האם אנחנו מוכנים לזרוק אותה לפח ולא להשתמש באיך שהם אומרים לנו... קודם כל, עכשיו הכנסת את השחקן האמריקאי, ויש פה באמת רגישות, יש פה באמת בעיה. הסיבה לחשוב על דברים כחפים מפשע, לא חפים מפשע, זה כי זה האמירה בפירוש של האמריקאים. אז בוא נפתח את זה. קודם כל נגיד כזה דבר, שהאמריקאים עשו את מה שהם עשו, הם לא שאלו. הם באפגניסטן, גם מלחמה שסיקרתי, ובטח בעיראק, עשו את מה שהם צריכים לעשות, אפילו עד לאחרונה במלחמת דאעש. כן. בוא נגיד שאנחנו לפי הקריטריונים שלהם. והם אומרים לנו, תקשיבו, תיזהרו, אנחנו בעלי ברית שלכם וכו' וכו'. עדיין יש מקום לדבר עם בעל ברית, עם אח, עם מישהו שהוא שומר עליך. אני לא אלך וארחיק להגיד מה שאומרים, תחליפו את ארצות הברית בסין, אני מדבר איתך עכשיו מול האמריקאים. כן. אני הייתי מסביר את זה אחרת לאמריקאים, לא רק ברמה שאתה יודע, בסדרות שלי הראיתי איך האסלאם מגיע לשם, אתה רואה מקור באוניברסיטאות וכו'. בכלל לא שם. זה בשלב ב'. שלב א', מה מותר? מה אתה מרשה לי? והיית מגלה שבשבועות ואפילו החודשים הראשונים במלחמה, האמריקאים פשוט צובו את הגב ואמרו, לא רואים. אחרי חודשיים 3 שלא עשית כלום, נו מה נהיה איתך? אתה מבין, אני רואה את זה הפוך, אני רואה את זה כטרוניה שלהם, למה לא עשית שהיה חלון הזדמנויות? אני מבין. אתה מבין? הם נתנו לך קלף פתוח, אבל יא חביבי, אני נושם איתך, לא אוכל לנשום, בהנחה שדעת הקהל העולמית זה אפקט וגורם. כן. אני לא אוכל לנשום איתך עד הסוף. מה קורה עם 9 חודשים מלחמה? אז א', למה זה לא קרה לדעתך? וב', כי ההנהגה שלנו.
שמה היא? מה? ההנהגה שלנו זה שיא הקונספציה. ביבי זה קונספציה, גנץ הוא אבי אבות הקונספציה, גלנט, אחי, אני לא חבר של אף אחד. אני אומר לך, כולם קונספציה. אבל כשאתה אומר קונספציה, הם בסופו של דבר אומרים, בוא נגיד, הציבור השמאלני בישראל חושב שהקונספציה שלהם זה שהם חושבים לא להקשיב לארצות הברית, שהם חושבים כן לעשות... אבל הם מקשיבים בפועל. ביידן בא, ביקר ובכה בקיבוצים. נו, מה זה אומר? תעבוד, רק אל תמשוך את זה. איך אמר לנו אז מובארק? Don't give half dose, אל תיתנו חצי מנה, תנו את המנה הראשונה. ואם ההנהגה הייתה לא עם קונספציה, הייתה מבינה את זה בלי אבל איך יכול להיות שזו הנהגה שבגללה קרה מה שקרה? מה, אתה חושב שבגללה הם ישנו את הדעה שלהם? זה הלך רוח של 40 ו-50 שנה, של רק להשתיק, ומה זה כל אוסלו? קח תשתוק, עזוב, קח, תרסן את הקיצונים אתה, אין לי כוח, אני רוצה לרוץ עם האייפד שלי לשמיים, למודרנה. כל המדינה שלנו זה בעצם, מיום כיפור, זה בעצם הקונספציה. אם תרצה, שלא רוצה מלחמות. הפחד ממלחמה מביא אותי להתפשר, מביא אותי להביא לפלסטינים ב-87 בגלל האבנים, אוקיי, תעבדו בישראל, קצת הטבות, אני אלחם בטרור כאילו אין שלום, ושלום כאילו אין טרור. כל זה קונספציה. עכשיו, אתה מבקש ממנהיגים, שזה נשמת אפם, שעל זה הם חונכו, על מקצינים שיוצאים ללמוד בחול וגם מיישמים את זה פה, ביום אחד להגיד, חלס. הם לא יודעים בכלל לעשות את זה. הם אפילו יודעים שזה קיים. זה השבר הגדול. עכשיו שלוחם בגולני, ילד שהוא נגיד רבת, והוא עכשיו בתוך העזה, יש לי המון חברים שהילדים שלהם כבר חודש 10 ללחימה, ילדים מתיכון. הוא רק הגיע לחופשה, אבא שלו הציץ בגופרו שלו, הוא לא האמין מה הילד שלו ראה בעזה. זה כבר לא יום כיפור ונגמרו הטראומות, זה מה שקורה עכשיו. הילד הזה שהוא יבחר ויגדל להיות מנהיג, ראש ועד כיתה, ועד קישוט, לא משנה מה, הוא כבר בלי קונספציה. הוא יודע שיש אויב, הוא יודע מה יש בעזה. רק מה? הוא יודע שיש עוד שכבת מבולבלים שרובם יושבים באולפנים. אתה כאילו בעצם אופטימי. בוודאי. אתה אומר שהעתיד אולי לא קרוב, בסופו של דבר אנחנו מגיעים לעתיד שבו אין את הקונספציות ואנחנו חזקים. נכון. השאלה אם השביעי לעשירי, אני חוזר לשאלה הראשונה שלך, העיר אותנו ברמה שהייתה פה תפנית וכל אחד לאט לאט מתחיל להבין, או שלצערי תהיה עוד איזה מכה, אבל זה ברור שזה הכיוון. אבל יש לך גם את הצד השני, את הצפון די נכבש. איך, נראה לי נסראללה עצמו אמר את זה. מה, רצועת ביטחון? לא, שפשוט תושבי קריית שמונה יצאו באיזה זה, שהראש ממשלה שלנו הוא נסראללה. הוא מחליט מתי אנחנו בבית או לא בבית. סליחה, ומי ראש הממשלה פה היום בעניין המצב רוח שלנו? זה סינואר. כן. ברצונו ירצה חטופים, ברצונו לא. למה? אתה בכלל לא מוחץ אותו, אתה לא שם לו רגל על הצוואר. אז איך אתה אופטימי? אני לא יכול... אני אופטימי מהתהליכים ארוכי הטווח. וזה חוזר לעניין. שאני אמרתי באולפנים, אמרתי לכם, התחלתי להרגיש משוגע. חבר'ה, מה קורה? אבל שזה קרה, אמרתי, אין שמחה כי אתה רץ ספקות. חבר טוב שלי שנלחם עד היום, הוא עוד לא השתחרר, הוא התקשר אליי, עכשיו הוא אבא למשפחה, 6 ילדים, לא צעיר, אבל הוא עושה מילואים. הוא אמר לי, יש בעזה משהו, אווירה, שאני לא יכול להסביר לך אותה. וגם כשבאת לבקר לא קלטת אותה. מצד אחד יש שקט מצמית, שקט מפחיד. אין מואזינים, וכלבים לא נופחים בעזה, סתם הנה עוד איזה פרט. כלבים לא נופחים בעזה. פחד, יש פחד באוויר. וואו. והדבר השני אומר, ובקרב הלוחמים יש סוג של שמחה שהיא מצד מה? התרת ספקות. הנה, המלחמה הגיעה כבר. כל מה שאמרו לך יום אחד תגיע, זה הגיע, זהו, זה השלב. וואו. זהו. אתה נוגע באנשים שזה, אני עכשיו יש לי הרבה חברים שלא, כמעט... לא רוצים להתגייס. לא רוצים לחזור למילואים. זה סבב שלישי שקוראים... למה? כי מעלים אותם לצפון, והם יושבים ורואים איך חיזבאללה. יש תחושה של תבוסה גדולה. ברור. עכשיו, אחרי הפודקאסט הזה, אני עולה לצפון, לחבר'ה שביקשו ממני שיחה על ביום אויב, והם כבר בטלפון אמרו לי, תשמע, תסכול פה, הוא עומד עם רחפן, עם מרגמה מעל חוליה, ואומרים לו, עזוב, אל תדליק את הגזרה. כן. הם התקפלו בלי לעשות, ואם כן, אז נראה. זאת אומרת, אתה תראה כשהוא יורה. זה ההפסד. עכשיו, ההפסד הזה הוא בר תיקון, בגלל זה אני אופטימי. ואני אופטימי כי בעיקר אני יודע שרובנו כבר הבנו את מה שמזרחנים הבינו לפני 10 ו2 עשורים. אגב, בהתנתקות, חשבתי שזה הבעיה. אני לא איזה מזרחן שנולד לתוך התפיסות הללו. אני בהתנתקות הייתי אצל אבו מאזן, וחשבתי שהם יעשו את זה, ובאמת שהמתנחלים זה הבעיה של רצועת עזה. אבל אחרי ההתנתקות, מה שבאמת התחיל לי את ערעור התשובה, כמו שאמרתי לך, שוואלה, אולי אני טועה, זה שחמאס רצח את אנשיו של אבו מאזן ב-2007, זרק אותה מהגגות, הקומה 18 המפורסמת, שהיא אגב 15, לא 18, הבניין הכי גבוה בעזה 15, אבל זה גם מספיק. אתה יודע מה סיפר לי אחד מהשומרי ראש שלו?
באתי לבקר אותם ברמאללה, הוצאנו פצועים לרמאללה. הוא אמר שלפני שהם זרקו אותם, יראו להם בברכיים. אתה אומר, תגיד, למה? הוא אומר, שמא תנחת על הרגליים. אימא'לה. אתה מבין את זה? וזה שנאה של חבר'ה שהיו, אהלן אהלן, בוקר טוב, היה להם פסקי הלכה לחמאס, להרוג את אחיהם מהפתח בשם השתלטות האסלאם על עזה. השתלטות שהיא לגמרי הצליחה. מה זה הראה לך? כשראית את זה, אמרת... אני אז אמרתי, אני לא מבין כלום, ואני חושב שהתפיסה שהתרסקה אצלי זה, שאם נביא שלום ויהיה שקט, זה לעולם לא יקרה. אלימות תמיד תהיה שם, או כלפיי או כלפם. כלפי עצמם. זהו. אז זהו, באמת אני מסכים שנראה לי רובנו עכשיו, אחרי 7/10 רואים את זה. אז אנחנו נוגעים כל הזמן מסביב למה... בעצם אנחנו מפסידים בעזה, ואנחנו כבר בנקודה הזאת, ואנחנו מפסידים בצפון, ולא הקשבנו לארצות הברית, ולא עשינו מה שצבי אומר בהתחלה, וכל זה כבר קרה. נכון. מה עושים עכשיו? האם יש אפשרות להכרעה? האם יש... אתה יודע מה היופי במזרח התיכון? שאתה תמיד יכול לתקן. תמיד אתה יכול לחזור ולהגיד, אוקיי, טעות, כי התהליכים הם איטיים, תת-קרקעיים ולאורך זמן. גם כשיש התפרצויות, כמו 7/10, אתה עדיין יכול לתקן. ואפשר. השאלה, אם באמת אתה רואה על הצג את אותם הדברים שאנחנו, מזרחנים, או מי שבאמת מתבונן על המזרח התיכון, כמו שהוא מתבונן על עצמו, רואים. זו כל השאלה. זאת אומרת, איך אתה מפענח את המידע עצמו? בדיוק. עכשיו, זו הבעיה של אמן, זה כל הבעיה של הסיגינט. שאלת אותי בהתחלה על הכשל, אז אמרנו כוונות, יכולות וכו'. הכישלון המודיעיני הוא יותר מהדהד, כשבעצם השב"כ נסמך רק על מקורות טכנולוגיים ולא מקורות אנושיים. בעצם יצאו המקורות האנושיים מעזה, בזמן שאנחנו מכסים את כל הרצועה באופן דיגיטלי, ויכולים לדעת את כל התנועות וכו' וכו'. אלא מה? שהחמאס ידע שזה הקטע שלך, ולא רק שהוא הפעיל עליך אנשים, הוא גם בדק אותך בזה שהוא זרק לך פועלים, ואתה מיד קפצת עליהם עם הקפטנים של השב"כ, והוא גם ידע שאתה ניסית להיכנס למערכת הקשר הפנימית שלו בפעולה הכושלת של סיירת מטכ"ל בח'אן יונס ב-2018. אז איך הוא תקשר לקרב, לטבח? פתקים ושליחים. פתקים ושליחים, עזה שקטה. מאות כרטיסי סים שמוחלפים בלילה, טכני. אתה לא יכול לחבר נקודות. למה? כי אין לך יומנט, אין לך מודיעין אנושי. א' ב' של מודיעין אנושי, עכשיו אנחנו פה, אני ואתה יושבים, אני אומר לך, אתה רואה את הבית הזה? יפה, תשמע, גרה שם משפחת לוי. אני רוצה לדעת מה הם מדברים כל לילה בשולחן הסלון שלהם. תביא לי את הפתרון. אתה אומר, תשמע, יש לי רחפן כזה קטן, אני שם להם אותו, בוא נקשיב להם. מעולה. עכשיו בא מישהו אחר, אומר לך, תשמע, אני אעשה לך מודיעין בשיטה אנושית. אני אכיר את מישהו משפחת לוי, אני אלך לדפוק שם בדלת, אני אצא להם לקנות איזה אנציקלופדיה או לתרום צדקה, ואני אתחבר עם אחד מבני המשפחה, אני אביא אותו לצד שלי, והוא יספר לי מה קורה במשפחה. אתה אומר, תקשיב, מה? למה לעשות לו כזה בלגן במשפחה שלו, יום אחד שיגלו שהוא משת"פ? יתלו אותו פה, קומה שנייה. בוא רק נקשיב להם, נקי, מודיעין נקי. יש מונח כזה. מודיעין נקי, אתה לא נוגע במושא המודיעין שלך, למה? אתה דואג לו. מוכר מאיזשהו, נכון? מערב. ברגע שהוצאנו את המשת"פים, אגב, היום שרכזי השב"כ בתוך השטח מדברים עזתים, נפקחות להם העיניים. אומר לי את זה חבר, 504, אומר לרכז, מה חשבתם? אתם זרקתם את היומינט, כן. ורק 504 נשארו עם יומינט. יומינט זה מקורות אנושיים, שהם תמיד ייתנו לך את הערך המוסף, זה בן אדם. זה תמיד נקי? כי יש גם, מה שפוגש את המידע זה הפרשנות של הבן אדם. מצוין, אבל בגלל זה יש לך מפה של יומינט. בוא נגיד ככה, אני תמיד נותן את הדוגמה הזו. אם היינו ממשתפים, מוכר פיתות בעזה. יש לו מאפייה, הוא איש רגיל, רק מה פעם שבוע מתקשר לקפטן שיש דברים חריגים. הקפטן לא רוצה ממנו עכשיו תנועות בתוך עזה, כי אנחנו לא מסתערבים בטול כרם. עזה, תגיד לי דברים חריגים. הוא היה מתקשר בבוקר 7/10 ואומר, 100 טנדרים במסגד, קורה משהו? בשביל זה הוא נוצר. בשביל 500 שקלים בחודש, הוא היה מתקשר ואומר את זה, והשב"כניק פשוט היה מרים את הכוננות עם שחר באוגדה, מקסימום, אתה יודע, כוננות. אף אחד לא עשה את זה. עם כל החיתוכים שהיה בשעה 3 בבוקר, הם לא קלטו שאולי צריך להרים את הכוננות בקו. אם הייתה מורמת הכוננות לכוננות עם שחר, שאומר נשק בעמדות, 70% מהטבח לא היה קורה. חותם לך. אבל למה הם לא הרימו את הכוננות? לא כאילו על המודיעין. זו הגאווה של אני בטוח, זה היורה, אני בטוח שהם לא יעשו את זה. הם מורתעים. זה החתיכה החסרה במודיעין. שהחתיכה החסרה היא
כן, כן, זה קורה, יש טנדרים, אבל הוא לא יעשה את זה. He's not gonna do it. יש אני לא יודע אם אתה זוכר, שחליבה עצמו, יש איזה חודש לפני, הוא אמר 5 שנים, משהו... הסכנה הכי גדולה של ישראל היום זה גלובל וורמינג. שזה? ההתחממות הגלובלית. ההתחממות... נכון, הוא צודק, התחממו המצלמות ולא ראינו כלום. אתה מבין? עכשיו, אני לא רוצה לשאול, לא אישי, אתה יודע, היום אתה לא יכול להגיד כלום על הצבא. אמרתי משהו על דובר צה"ל, שהוא אמר, אי אפשר למגר את חמאס. חמאס עשו איזה פליירים, זה הצהרת ניצחון. עכשיו, מילא אתה אומר את זה, זה נורא עובדה. למה אתה אומר את זה? דובר צה"ל אמר איזה משהו, עוד 5 שנים, חמאס הוא רעיון, אי אפשר למגר אותו. כן. מה זה, למה אתה נותן להם את סלוגן הניצחון? אמר לי את זה חילי טרופר פה באולפן. שזה טוב או לא טוב? לא, שלדעתי זה נורא, זה לא... בדיוק, מילא אתה חושב ככה. תגיד לו, דובר צה"ל צריך להיות כמו בשכונה, תשמע סנואר. אנחנו עדיין לא החלטנו אם לעשות לך כמו משפט אייכמן או כמו משפט בן לאדן. חכה, אנחנו עוד... דבר, לא, חמאס הוא רעיון. מה, אתה אידיאולוג של חמאס? בחייאתק. חמאס נמחק אתכם, שמי שיגיד חמאס, שיזהר. ככה צריך לדבר, אבל הוא לא מדבר, למה? כי הוא חונך, לא משנה אם הוא היה בשייטת או לא משנה איזה חייל טוב הוא היה. אז אוקיי, אני אגיד לך מה הבעיה שלי, ברשותך, כן? עם מה שאתה... אני מבין, יש לך בעיה עם הרג חפים מפשע וכו', אבל תבין... לא, זה בוא נגיד שסבבה, מלחמה אז מלחמה, קיבלתי את זה. אוקיי. טענה לחלוטין שאין איך להתווכח איתה אפילו. אוקיי. הבעיה שלי עם מה שאתה אומר ומציע, ואני באמת עוקב הדוק של התוכן והכל, חסר לי את הלאה. אתה מאוד נוקב באיך פירשנו לא נכון, ומה הכל היה בעבר. זאת אומרת, מה עכשיו אני יכול לעשות עם המצב הנוכחי? כי אני מרגיש שאין הנהגה ואין... אין הנהגה, אין צבא, אין כלום. מעולה. אז קודם כל אתה צודק, ואני מקבל זה גם הרבה תגובות של, וואלה, יחזקאלי, לפענח את הבעיה, אתה, וואלה, סבבה. מה הלאה? מה הפתרון? אני בכוונה לא אומר. אני אומר לך למה. הפתרון, זה לא סתם טריק לוגי. הפתרון ייגזר מאופן ועומק הבנת הבעיה. שוב אני אומר, הפתרון ייגזר מאופן ועומק הבנת הבעיה. יכול להיות באמת שאנחנו באמת לא מבינים את זה כולם. אז מסרחנים כרגע, אבל נוחתת הבנה בתוך העם שהיא לאט לאט תיצור את התנועה הזו של ההתקדמות שאתה מחפש. ולראיה, אני אוכיח לך, זה קרה כבר במלחמה. הכניסה לח'אן יונס, כל מה שקרה במחצית הדרומית של קו נחל עזה, קרה בגלל הרוח של הלחימה של החיילים. תאמין לי, אני יודע. אם זה היה תלוי בגנרלים שלנו, גם את חצי עזה לא היינו עושים. כן. וגם לא את שיפה. החיילים שרוקעים ברגליים, והם רוקעים, אומרים, תן לנו, וגם משלמים מחירים עצומים, הם הובילו בעצם. עכשיו, תיקח את התנועה הזו שאני מדבר לה של הבנה, ולאט לאט כיתת כוננות בשרון אצלכם יבינו, וכיתת כוננות בבת חפר יבינו, שראית עולים על סולם וקופצים, כל אחד כבר התחיל להבין בדרכו, להתארגן ולראות, וההנהגה לא תהיה של מנהיג. כי מנהיגים הם האחרונים להבין. ההנהגה תהיה של קבוצות שהן פשוט גיאוגרפית. גיאוגרפית, כמו בהתנחלויות אצלנו, אותו דבר. פשוט זה נשמע לי א' רחוק. וב' אני חושב זה כבר קורה. זה כבר קורה, אבל עד שזה יקרה אנחנו עלולים, אני עוד שנייה, המלחמת לבנון תהיה בחדרה. נכון, אבל אני חושב שגם במצב ההנהגתי הבעייתי, ולפני ההנהגה, אני אגיד לך עוד משפט אחד, שהוא גם צריך להיאמר פה, חזון. לחמאס יש חזון, לחיזבאללה יש חזון. למה אין חזון? אין חזון. זה המערב. מה החזון שלך? live and let live. זה לא חזון. חזון זה משהו רחוק שאתה הולך אליו, אין לנו את זה. כן. כשאתה שואל בן אדם, א' ב' שבן אדם טועה בדרכו, לא אבוד, אתה אומר, תגיד, איפה אתה עוד 5 שנים? אתה שואל אותו את זה, הוא מת מפחד? אין לו חזון. שבן אדם אומר לו, תקשיב, אני עוד 5 שנים, אני נשוי בבית כזה יפה, עם בעזרת השם ילדים, עם פאפה. אתה אומר, וואלה, בן אדם ילך לשם, הוא יקבל את זה. וזה מה שאני בעצם רוצה לשאול אותך. מה החזון? כי בגלל שאתה, יש לך כזה כוח והשפעה באמת, כאילו, בציבור, מקשיבים לך והכל, אני חושב שאתה יכול להיות יותר מנהיג בהקשר של לשים את החזון שלך בריש גלי. תראה. אולי אתה לא מסכים, אני לא מסכים שאני מנהיג, אני מסכים שאני יכול כן לפענח נכון מהלכים, ואפילו קצת לצפות אותם, יכול להיות שזה יצא לי באירופה ויצא לי, בתחום שלי אני יחסית יכול להבין את הדינמיקה אחרי המון שנים, זה המקסימום שאני יכול לומר לעצמי, אבל לגבי הנהגה וחזון, אני אומר לך איפה זה מתחיל, ואולי זה קצת קשור למה שקרה, התהליך האישי שלי, זה כזה להכיר שיש פה קרב וסכסוך דתי. לא אומרים את זה, זה סכסוך דתי, אבל לא דתי, פה לא דתי, זה לא קשור. נוח'בה שיפלשו לפה, יהרגו את כולם פה כי הם יהודים. כן. ברגע שנהיה בזהות היהודית שלנו, ולא אכפת לי מה אתה עושה בבוקר עם נוטל ידיים, שבת, תפילה, לא מעניין אותי. אבל אתה יהודי לא פחות ממני, באמת אתה יהודי לא פחות ממני, אני לא יותר יהודי ממך, יש סיכוי שאולי אני פחות בקטע שאני עושה רעש, אז אנחנו אותו דבר בזה שאנחנו יהודים,
זה הפיצוח. עכשיו, תעשה עוד שלב ב' שהמצג המצחיק הזה שקוראים לו הפוליטיקה, היא לא מייצגת אותנו. אתה בוחר בשמחה. ממש לא. מישהו שם דגם שאתה רוצה להידמות לו? ממש לא. זה לא הנהגה. זה לא הנהגה. בדיוק. בדיוק. אנשים שכן גורמים לי לרצות ככה. זה אנשים שמחוץ למערכת. זה אנשים שמחוץ, שנותנים לי את הפרשנויות החכמות, בדיוק. יפה, אז אתה עונה על הדגם השני שלי. בסוף לא תהיה הנהגה של אחריי איזה מנהיג, ביבי, גנץ. תגיד, מי שיבוא אחרי ביבי, אם זה יהיה גנץ, זה יהיה איזה בשורה גדולה לעם, מול בחייאת. הכי לא בעולם. ברור. בגלל זה כל מי שבא לאולפנים כמו אלה, אין להם את היכולת לתת שום דבר, הם רק בלבל את האויב. אני חייב להגיד לך שאת זה ראה אפילו רבי נחמן, הוא אמר שבעצם גאולה היא בעצם בנפש של כל אחד. תיפטר אתה מהבעיה הראייה שלך. נתחבר, דניאל, נתחבר אלינו, נתחבר לססו, נתחבר לחבר שלך מהיישוב, וזה מה שקורה במילואים. אתה מבין, זה מה שקורה. אני הייתי בעזה, ובא אליי מישהו, אומר לי, תברך אותי. אמרתי לו, מה, למה אני אז הרב הצבאי? הוא אומר לי, לא, תברך אותי שיהיה לי פאב על חוף עזה. אמרתי לו, זה ברכה. אני מברך אותך שיהיה לך פאב בחוף של עזה. למה? מה זה הברכה הזו? הוא אומר לי, יש לי פאב בתל אביב, והשותף שלי נהרג בנובה. אמרתי לו, אני מצטער לשמוע, אבל פאב בתל אביב, חוף בעזה, בחייאת, אומר, כן, חוף בעזה. כי פה צריכים להיות יהודים. זהו, זזתי, לא רציתי להגיד לו כלום. כן קפלן, לא קפלן, למה ליפול לזה? מה זאת אומרת? כאילו, רגע, אתה שמאלני, אתה מדבר ככה? כן. לא רוצה ליפול לזה. אתה מסכים עם מה שהוא אומר? בוודאי, מה נפלה לו הבנה? כי הוא בפלוגה. הוא בפלוגה שלוחמת, ויצאה מהקיבוצים הטבוחים והחרבים לצאת ולהילחם במחבלים. אין לו שום ספק. מתי הם מתחילים לחזור לכל ההגדרות האלה? שהם חוזרים לפה ורואים תקשורת. כן. לכן, מה שקורה בצבא, במילואים, לא בצבא הגדול, במילואים ובחפ"שים, בחיילים הפשוטים, יקרה פה בעם, כי זה אותם אנשים. ואתה חושב ברמה היותר עקרונית על מה שאמרת של... על הנהגה? זה אני אשמח שעוד נחזור לזה, אבל ממש במה שנגעת בהקשר של כיבוש עזה, אתה חושב שזה צעד שצריך לעשות? אני חושב שמה שעושה רושם במזרח התיכון, שוב, לטקטיקה תפרק את זה איך שאתה רוצה, כל עוד אתה בכללים של מושאי הכוח. מה שעושה רושם במזרח התיכון זה לא בתים הרוסים, ולא אזרחים שגרים באוהלים. שטח, לקחת. הייתי מגרף את צפון הרצועה ומספח אותה עכשיו, לנתיב העשרה ולסיני דוגית וניסנית שהיו פעם. קודם כל, שם לא גבול, שם קו כזה, כמו שעושים בכדורגל על האפר, כאן, זהו, מפה שלי, יפה, וכסף שלי, כלכלה ושטח, הם אלו שקוראים במזרח התיכון. כל דבר אחר, סימן חולשה. בטח אם אתה מספק להם, M&M's ורביולי, בסיוע ההומניטרי. מה שאני רואה בצד השני, זה שאנחנו מפסידים שטח. נכון. זה הדבר הכי נורא שאפשר לעשות. הפסדנו שטח בצפון. זה נורא. ברור לי. ולכן בצפון תצטרך להיות מלחמה. עומדת להיות. אני לא יודע. אם תלוי בנו זה לא יהיה. היה פה גדי טאוב, והוא אמר לי את המונח, הם מטשטשים בתקשורת את העובדה, קוראים לזה סכסוך ישראלי-פלסטיני, זה מלחמת איראן-ישראל השנייה. ברור. מה, לא ברור? אז ברור לי. ואתה יכול להתמודד מול זה? אז זה מה שאני אומר, אין לנו את היכולת בכלל. ב-300 טילים אתה נכנסת פה למקלטים, פתחת שידורים, בדיוק. הפחדת את עצמך לדעת על מה שהם עשו לי באותו מוצאי שבת. אתה בבעיה? בטח. אתה בבעיה ואתה משלם פה. עכשיו אתה צריך לראות איך אתה עושה את זה נכון. יש כאלה אומרים, תוריד את ראש הנחש מיד, זה מה שהסעודים מציעים לנו. אמרו לנו הסעודים, עכשיו תורידו את הגרעין שלהם. עכשיו תקעו בהם. כמה טילים על הפרלמנט, על הכל, הפיכה בתוך, מתקני גרעין מנוטרלים, בואו. ונסראללה עכשיו, בואו נראה אותך. הם לא יעשו את זה. למה? כי שוב, אנחנו לא יוצאים מלחמות. בינינו, ששר הביטחון הולך לישון בלילה, הוא מבקש, תעשה שיהיה הסכם. התפילה שלו זה הסכם. לגמרי, כן. אז איך אתה רוצה לנצח ככה? אבל אתה יודע מה? יהיה הסכם. תהיה מלחמה אחר כך. אבל אם תהיה מלחמה, יהיה פה הרג המוני. לגמרי. יהיה פה טילים על תל אביב. נכון, בוודאי. לכל זה אנחנו הולכים בצעדי אלא אם כן, אתה יום אחד שכולם רגועים, בשקט, תעשה התקפה מקדימה על לבנון, ותוריד אולי 40% מהארסנל על טילים המדויקים במכת מנע מקדימה, שכולם בחוף הים. נראה אותך עושה את זה. אתה מאמין שיעשו את זה? מי שמחזיק ביוזמה, כבר יש לו אחוזים גבוהים בניצחון. יפה, וזה מחזיר אותנו להנהגה, שלא תעשה. מה פתאום? איזה מה תעשה? אז איך מבוקש בטול כרם לא יודעים לאשר. ראש ממשלה צריך לאשר חיסול. איך מתמודדים עם ההנהגה הזאת? זה יתחלף. כמה זמן יש להם עוד? אתה חושב שזה יתחלף? אני לא חושב. אז בסוף, שוב, אחד משתיים. או הנהגה שלא תבין, שזה באמת הדבר הכי המשכי שקורה פה, כן. או מציאות שתוקפת אותך ומבינה את החולשה שלך ויוצאת עליך. אז עכשיו הם בבחינת יבחנו כלים. יכול להיות שהסבב הזה יסתיים באיזה הסכם בלבנון, הסכם בעזה, תוציא חטופים, יישאר כזה, ולבנון,
עוד שנה, שנתיים, שוב עוד פעם, אז מה תעשה? או שתתקוף בשנתיים, שלוש הללו, או שבעוד 3 שנים תהיה פה מלחמה נוראית, ואני מקווה שהיא לא תפגע בקיום שלנו, אני מאמין שלא. אני כבר מתחיל להיות ממש סקפטי בהקשר. אז שוב, ההנהגה גם, אני ממש לא מאמין אז אני סומך על העם. נגעת במלחמת יום כיפור ומשה דיין, וזה, זה דוגמה לאנשים עם מצפון, שאחרי הטעות עזבו את הכיסאות. פה יש לך אנשים שלא יעזבו את הכיסאות בחיים. ברור. כי, תשמע, זה חייהם הקונספציה והתפיסה. כן. כולל ביבי וכולל גנץ וגם הרמטכ"ל, תשמע, זה פדיחה כל העניין הזה של הרמטכ"ל. הוא ממנה ועדת חקירה, עכשיו, אין לי בעיה, אתה יודע, לעשות תשובה ולהגיד, חטאתי, אביתי, פשעתי, תנו לי לתקן, אין דבר יותר גדול מתיקון. אבל הם לא עושים את זה. בדיוק. הם גם לא עושים את זה, אתה מבין? אתה צריך להביא פה את וינטר לזה שלך. חייב, הוא לא, זה... שתשאל אותו. אגב, ושוב, זה לא, זה רק אחד שמדבר נכון, אני לא יודע מה יקרה אם, אתה יודע, שקופצים לאלוף, טק, יש איזה משהו במוח שנחסם להם. האלוף בריק קרא לזה, היה פה, ואני לא יודע אם שמעת את הדברים שהוא אומר לאחרונה, הוא אומר שההנהגה הזאת החליטה על דרך מצדה, הם עושים תמות נפשי עם פלישתים, לוקחים אותנו עם עצמם מעבר לתהום. לא נשמע לי מופרך ולא חלוק עליו. אבל עוד יקרו, לא, אז לא. פה הם מאיצים את התהליך של ההרס שלנו. נכון, אז הנה, זה חוזר לכיתת הכוננות שהיא עם הנשק. אני גר במקום, שעם הכפר ממול לפלוש אלינו, אנחנו מוכנים. כן. עכשיו, וזה כמו שאתה בלילה, תזעיק את האוטו שלך ולא תגיד לי, תשמע, מה, אם יגנבו לי, המשטרה תחזיר. אתה יודע שהמשטרה לא תחזיר. ואתה יודע שאם גנב יפרוץ לבית שלך, יש סיכוי שהוא יצא במשפט, אם הוא שמא יהיה רעב ויפתח את המקרר ויאכל איזה עוגה לא טעימה, הוא יתבע אותך גם. הוא ישבור את הרגל מהכלב שלך. לכן, אתה כבר, כולם מבינים. אני מקווה שאתה צודק. לפני שאני אכנס לספר שלך והדברים שקוראים עכשיו... ספרים, ברור. אני פשוט ברשותך, כן, אני רוצה ממש לקרוא את אמרתי לכם, זה ג'יהאד, שהשני הוא ספר ילדים, אז זה יותר אני ממש רוצה כבר לקרוא. אתה תאהב את אמרתי לכם, זה ג'יהאד, כי הוא פשוט מסופר בפודקאסטיות, בחוויה. כן. ממש, זאת אומרת, ממקור ראשון מספר את כל מה שזה, ואני פשוט רוצה לפני זה, אלא אם כן זה ממש חלק מתוך מה שיש שם בפנים, לשאול על השיחה שלך, על השיחות עם ערפאת. יש פרק עם ערפאת, והיו לי המון שיחות עם ערפאת. מה למדת ממנו? מה המסרים הכי בולטים? למדתי שהחידה הזו של ערפאת היא הייתה כזו פשוטה לפיצוח, אם לא היינו מייחסים לו כל מיני חשיבויות, והיינו חושבים שזה די פשוט, הוא שקרן. הוא עובד לפי כל התנאים של, אתה יודע, של לפי האסלאם, של הסכם חודייביה. תחבולה. תחבולה, פשוטה, צפויה, לא מתוחכמת, ואפילו ממזרית וארסית כזו. אתה יודע, שהוא היה קטן, ערפאת, הוא היה ילד נמוך. הוא היה מסתובב עם מקל ונותן מכות לילדים על האצבעות ברגליים, היחפים, בקהיר. הוא לא פלסטיני כמו שכולם חושבים. אז היו אומרים לו, מה זה? אז הוא אומר, יותר חזקים ממני, אם אני מקל למקצות האצבעות, יש סיכוי שהם פחדו ממני. תכל'ס, זה עובד בשכונה. אבל אם אתה מכה ותוקף, זה בדיוק כמו שהוא הפעיל עלינו. הוא כל הזמן הפעיל עלינו כמו יתוש שעוקץ אותך עם טרור, ואז אתה אומר, בוא נגבר, הקיצות מתחיל להציק לי, אני אראה לו מה זה, ואז אתה עושה את קרמת, פעולת קרם 68, ואתה מבין שהטנקים נתקעו, אתה לבד תתקע את עצמך. תחשוב כמה החמאס שמח מכל הדוצים, מכל ההתנהלות מכונת המלחמה. ערפאת בעצם הפעיל עלינו דבר מאוד מאוד פשוט, סוס טרויאני. כן. זה הכל. הוא ידע שביום אחד שהוא יתחלף ויהיה חבר, יהיה לו חרצוף, הוא יהיה חמוד, יעשו אותו סבא מתוק באולפנים, וזה קרה. מה, אם סאדאת עשה את זה, למה שהוא לא יעשה את זה? כן, אתה אומר, הלחיצת יד הזאת עם רבין וכל הדברים האלה, זה בעצם הונאה? הונאה אחת גדולה. הונאה אחת גדולה שלא רק שנפלנו בה, גם הפקרנו את ביטחוננו שהם ישמרו עלינו. וואו. אתה יודע, יש פרק בספר על תקרית 96 שקבר יוסף, לא מדחת יוסף 2000. 96, מאומות הכותל, ערפאת, זה היה העימות האלים הראשון שהוא יצא נגדנו. אף אחד לא זוכר את זה, זה היה בספטמבר, נפתחו מנהרות הכותל, הוא עשה לביבי מה שנקרא Welcome לשכונה. בקבר יוסף כבר היה מח"טים, צמצמו את עצמם למח"טים של אזורים כפולים, לא היה מח"ט בכלל. ויצא שחיילים שנכנסו לחלט שם נשארו באור נרות מפויחים, מחכים לפלסטינים שיחלצו אותם. שג'יבריל רג'וב יעשה תורה וירים את הטלפון ויחלצו אותם. הפקרנו את ביטחוננו והכנסנו את הסוס הטרויאני הזה, בזמן שאני חושב, ראיתי בערוץ אחד את הסדרה אויבים, אתה בטח רואה את זה, זה הפרק על ערפאת שאומר שם יועץ של רבין, שרבין ידע שזה יקרה, הוא לא רצה ללחוץ יד, אבל הטקס והכל כבר לחץ אותו לעניין הזה. כולם ידעו שערפאת שקרן. אבל חשבו שאולי הוא ישתנה. אתה בטוח? אני לא הבנתי שרבין לא האמין לו.
תראה את הסדרה, ז'ק נריה, היועץ שלו אומר, שכבר בפקסים הראשונים שהתחילו להגיע לשכת ראש הממשלה, התחילו עם כל הסמלים האלה של אש"ף, וזה אומר, תגיד, בונה, הבן אדם הזה הוא עוד מחבל. למה הוא עם מדים? למה הוא בא לטקס עם מדים ואקדח? יש היום, אני לא יודע אם אתה שמעת את הרעיון שהתפוצץ עכשיו, נורא ויראלי של ווטרס בפירס מורגן. הוא מדבר שם, כמו הרבה פרו-פלסטינאים בעולם, הוא מדבר על ערפאת, הוא אומר איש יקר שמת וזה, הוא כאילו... כשרוג'ר ווטרס היה בביקור ברמאלה, הוא הלך שם זרע על הזה של ערפאת. כן, בדיוק. תראה, העולם היום, זה לא שמישהו יגיד לך שערפאת היה בסדר, היה מחבל, תגיד לו הוא לא. זה בדיוק הפוך. זה אמת הפוכה. זה כמו שהנוח'בות שבאו לרצוח ולשחוט, הם באו בשם הטוב, הם באו לבאר רע מהעולם. ברור. אז גם ערפאת ככה. ערפאת הוא נתפס כאיזה תנועת שחרור כמו צ'ה גווארה. אתה מבין? כמו הבריגדות האדומות. נלסון מנדלה. כן, מהומות הסטודנטים שהיום יש בארצות הברית ובאירופה, משווים אותם למהומות הסטודנטים בשוף 68, שהם בכלל היו אנטי-קפיטליסטיות והיו קומוניסטיות אדומות עם הבריגדות וכל חבר'ה, התבלבלתם. Free Palestine, הם לא יודעים מאיפה זה בכלל. הם לא יודעים מה זה River to the Sea, אתה רואה את כל הסרטונים האלה. הייתי מייחל, זאת אומרת, הקהל האידיאלי לספר הוא בכלל בחול, הוא בארצות הברית. אז קודם כל הוא יתורגם, וגם אני מכין להם את הספר השני, אמרתי לכם זה ג'יהאד באירופה. הרי כל הסדרות שלי על האסלאם, זהות בדויה שבה התחפשתי לשייך, ושתולה שבה השתלנו את הבחורה השוודית בתוך חמאס, זה דברים שנעשו באירופה. היום העומק האסטרטגי של חמאס זה לא מדינות ערב, זה אירופה. אירופה. היום שאתה שם יורו במסגד בצרפת או בגרמניה, יש סיכוי שהוא יגיע לעזה יותר מהר אם תשים אותו ברמאללה. וואו. עד כדי כך. ממש קוראים לזה, היה פה אפרים הררה, אני לא יודע אם אתה מכיר אותו, שהוא אמר שזה הנפילה, החליפות השלישית קורית עכשיו באירופה. ומי המדינה שמתדלקת החליפות השלישית? קטר. קטר, תודה, הנה, אתה רואה, אנחנו מיושרים. בוא נאמר, אנחנו מדברים על להשמיד את חמאס. אם היית עוצר את מסלול הכסף של חמאס, את המיליארדים של הניה וסינואר, אם קטר הייתה רוצה, הייתה סוגרת. מה קטר עושה? מתדלקת אותם ואומרת לך, תשמע, אפשר להיות מתווך? אתה אומר לה, כן, בבקשה, אני מאוד מעריך את זה שאתם מתווכים. מאוד מעריך את זה שאתם יודעים איפה החטובים שלנו ואתם לא אומרים. לא חשבתי על זה ככה, כן, נכון. הם בעצם שתי הידיים, הם עושים, זה חרב דו צדדית. ברור. אחת המסקנות של השב"כ ב-2002, זה היה מסלול הכסף. מה שתדלק פה את הפיגועי התאבדות, זה היה כספים שהגיעו בטורקיה לוועדת יתומים וזה, ואתה רואה שזה הגיע למשפחות שהידים. בשב"כ פתחו מחלקה שמתחקה אחרי הכסף, חלפנים, כסף, דולרים, היום בכלל זה עם כל העברות הבנקאיות. יש ספר שכתב יוסוף אל-נדה. יוסוף אל-נדה זה אחרי הכספים באחים המוסלמים, יושב בשוויץ, על המערכת הכלכלית של האחים המוסלמים בעולם. כדאי לך לראות את זה. זה בעצם מפצח את כל החברות, העמותות, צדקה, כל מה שקורה פה, בערבי ישראל, עמותת 48, שבעצם כל הכספים האלה הם כסף של ג'יהאד שקט, שהופך לג'יהאד רועש, רק אתה לא מזהה את זה בבנקים. כמו אונר"א. הכל. אתה יודע שאתמול חנכו, ראיתי את זה בקול היהודי, כדאי לך לקרוא גם את הדבר הזה, זה אלחנן גרונר, תחקירן הקול היהודי, אתר של ימנים, כאילו, הוא גילה שאתמול ישראל הכניסה סיוע לבית החולים האינדונזי, שהיה הדבר, ומתחילים לשקם אותו בסיוע עמותה ירדנית, שקראה לירדן להיכנס למלחמה עם ישראל. אבל הם משקמים בית חולים, ובית חולים זה לילדים, וילדים זה דובונים. אין לי בעיה עם ילדים ודובונים בעזה. יש לי בעיה עם איזה סיפור הגננת תקרא להם, ואיך הם ילכו לישון. מה, לא ראית מספיק חדרי ילדים בעזה שמתחתם יש RPG? לא שאלו את הילדים. לגמרי, אני הייתי ממש נכנס פה גם לעניין של איך אנחנו יכולים להשפיע על החינוך והכל. אתה לא תוכל. אתה לא תוכל, אבל אני הייתי שמח, אני לא, רציתי שתשלים עוד אם יש לך את מה שבעצם קרה עם ערפאת. אז ככה, עם ערפאת יש פרק שלם, כי ערפאת בעצם היה מבחינתי המון שיחות, ששם באוזן אחת שמעתי מה הוא אומר, ובאוזן השנייה דיווחתי, כי יש הלך רוח תקשורתי, שאם אתה פותח מיקרופון והוא אומר, אני מגנה פיגוע, אני קורא לשלום, זה הכותרת. כן. אבל אחרי שסוגרים את המיקרופון והוא אומר לי, אני אומר לו, תגיד, הציעו לך 93%, למה לא לקחת את זה בקמפ דיוויד? הוא אומר, it's not about numbers, it's about justice, לא ייתן לכם אף פעם הכרה בצדק שלכם. עכשיו, לך תתווך את זה עכשיו במהדורת חדשות. עכשיו, זה החזון שלו, הוא לא מתכוון למה שהוא אומר. גם אני חשבתי שמה שהם אומרים בספרי לימוד שלהם לא מתכוון. לאט לאט התחלתי להבין שדברים שהוא אמר לי, הם היו שיטות הפעולה שלו. וכמו זה שהוא אמר במסגד ביוהנסבורג, שזה הסכם חודייביה, והוא התנכר אליו ביום אחד. כן. כמו ההפעלה הכפולה של האלימות, כן אלים, לא אלים, מגנה ולא מגנה ושולח. עד שמוחמד הדיה, השומר ראש שלו אמר, שכשהוא היה מגנה פיגועים, הוא היה משקר לכם.
הוא משלח את המחבל מפה ומגנה משם. ואנחנו אומרים, לא כזה שקרן, שמה, ביבי שקרן, אבל הוא לא. תבין? ובהשוואה ליחיא סנוואר, זה בעצם, זה שניהם תחבולה, כי כאילו אני תופס עכשיו שהוא סנוואר, הוא נורא בפנים, הוא נורא אומר את משהו. סנוואר הוא דתי, והוא אידיאולוג דתי יותר מוכוון מערפאת. אבל ערפאת זה עוד לבוש אחד קודם. זה כמו הדיון, האם רשות פלסטינית היא מחבלים או לא. אתמול, אלוף יהודה פוקס אומר, צריך לשתף פעולה עם הרשות הפלסטינית. עזוב אחי, זה לא יודע, הוא תלמיד מצטיין של הקונספציה. אבל רשות פלסטינית זה פשוט מחבל בחליפה, ויחיא סנוואר זה מחבל רשע. זהו, זה הכל. עכשיו, אם יפלו גדרות טול כרם, וכל טול כרם תזלוג לשרון, או אני לא יודע מול מה אתם שם, אתה חושב שיהיה פחות מנוח'בה? לא. גם אם הם עבדו שם, אז מה? לא, גם ההצבעות על חמאס, הם רוצים שם את חמאס. ברור, כן. ברור. אז אתה יודע, אני גר בגוש עציון, באים חיילים תמיד לדבר, אני אומר להם, מה הקו שלכם פה? הכפרים מסביב, צוריף וזה. מישהו יודע מה היה בצוריף ב-96? לא. ב-96 היה חייל חטוף בצוריף. מה? שרון אדרי. מה? הייתי אז בשב"כ, זה היה אחת הסוגיות שהשב"כ נגנב מהם. איך מושבניק ממושב זנוח, שזה ליד בית שמש, תופס טרמפ ולא מוצאים אותו. שנה לא מצאנו חייל בצוריף. בסוף מי חטפו אותו? הפועלים שעבדו אצל אבא שלו במשק, ושמו אותו בצוריף, וכל צוריף זה חמאסניקים. טורף. אז לא, הם לא יודעים את זה, למה? זה הפעם. תלמדו היסטוריה. זה קרה גם פה. טרור הוא תוצאה של אפשור. אתה מאפשר, יהיה טרור. אני תמיד נותן את הדוגמה של 11 ספטמבר. הכניסו את המחבלים, נתנו להם לעשות קורס תעופה, הכניסו סכינים יפניות ולא הבינו לטיסה ולא הבינו איך המטוסים מתנגשים. בקורס התעופה, הגיע סוכן FBI לעקוב אחריהם, והמדריך אומר לו, תשמע, הם אחלה חבר'ה, רק הם... אתה מכיר את זה? לא ידעתי את זה, וואו. בוודאי. מוחמד עטה נכנס לארצות הברית עם דרכון מצרי, בזמן שהוא הציג את עצמו כסטודנט בגרמניה, והוא אכן למד בגרמניה, ונכנס. שבקורס התעופה הוא נכנס, היה עליהם עיכוב של ה-FBI, או CIA, אני לא יודע באיזה גזרה זה. ואז מפקד הקורס נקרא לתשאול, ואומרים לו, מה עם החבר'ה האלה? הוא אומר, they are middle easterns, הם מזרח תיכונים, מדברים בשפה, אבל הם ממש משתתפים בקורס. מה הם עושים? באו ללמוד טיסה. בסדר גמור. הם עוזרים? כן. הם נחמדים? כן. הם באים בזמן? כן. ובכל זאת יש משהו אחד לא תקין אצלם. תקרא, זה בדוח ועדת החקירה. הם מאוד להוטים ללמוד המראות וטיסות, ולא מתעניינים בנחיתות, לא באים אפילו לשיעורים. וואו. וואלה. טוב, it's a free country, אתה יודע. רגע. עכשיו, מוח מערבי מה אומר? אם בן אדם בא לטיסה, ללמוד טיסה, אז נכשיל אותו במבחן. אז מה אומר לו הקצין? אל תיתן להם תעודות. שלא תיתן להם תעודות, הם יבואו אליי, ואני אראה למה. ואז הם מגישים בקשה לבית משפט אמריקאי לפתוח את המחשב של מוחמד עטה, ובית משפט אומר, מה פתאום? זה הלפטופ של מוחמד עטה. חבר'ה, זכויות הפרט, תיקון מספר 1 לחוקה. והתאומים נפלו. וואו. זו אותה טרגדיה של זה שהאנשים שהכניסו את המחבלים, זאת אומרת, בבארי, כל המקררים, שלום עכשיו, כל הדברים האלה, זה אותם אנשים. עכשיו שוב, אני לא מאשים אף אחד בטיפשות. זה נורא, זו נאיביות שהיא לא מתאימה לשכונה שלנו. כן. זה הסיפור. אז בספר, פרק של ערפאת הוא פרק מאוד מאוד גדול, כי אני כתבתי את הדברים, לא דיווחתי עליהם, פה את חטאי אני מזכיר, אבל אני חיברתי את כל התמונה, והבנתי למה הייתה לנו פה אינתיפאדה נוראית. תשמע, אני סיקרתי את כל הפיגועים משנת 2000, עד שהם דעכו ב-2006, 2007, עוד היו פה פיגועים, קפה אפרופו וכו', אבל היו פה פיגועים נוראים בדיזינגוף, נוראים, מזה שעוד הכנסנו אותם לפה. וזו הייתה החידה. האפשור הזה של הטרור, אפשור. בוודאי. כן. בנוגע לספר, זה משתלב פשוט לשאלה שלי עם ההנהגה והרצון שלך, מה לגבי העתיד של עצמך. האם אתה רואה את עצמך כבעצם שליח של המסרים האלה, של מה זה ג'יהאד והכל, או שאתה רואה את עצמך גם כמשהו שיכול להיכנס ולהשפיע פה בישראל? אני לא מאמין במערכות, אני מאמין שהמערכות יבלעו אותי אם אני אכנס. גם אם נקים עכשיו את מפלגת הערביסטים, הנקייה מכל ימין או שמאל. המערכות חזקות. בעצם אתה יודע שמה שמנהל את המדינה זה בירוקרטיה, תקשורת ובתי משפט. וזה מערכות שעדיין בתוך הקונספציה מאוד מאוד חזק. כן. אני מאמין אני פוגש עם, אני פוגש אנשים, אני פוגש, אתה יודע, אני גם, בגלל שהחלפתי את אורח חיי לאנשים דתיים אמוניים, אז אני בסביבה שכולם מדברים אותו דבר, וזה מאוד מחזק אותי, אני לא צריך להנהיג אנשים, אני לא מחדש להרבה אנשים בהקשר הזה, אבל... נראה לי שתתפלא, אתה לא מבין לכמה כן? אתה... כן, יכול להיות, אבל אני כן חושב, בהקשר הזה של ההנהגה, שזה לא יהיה הנהגה כמו שהיא נראית כרגע.
זה לא יהיה. אני לא חושב שאני יכול, אני יכול מאוד לעזור, אני יכול מאוד לתת מעצמי, ואתה יודע מה, אני אומר, הספר הזה שעכשיו אני מניח, אני רוצה שעוד כמה שנים ילד ישאל את אבא שלו, אבא, מה היה אז בשביל העשירי? הוא אומר לו, תקרא מה שיחזקאלי כתב, כי הוא בעצם חיבר את כל הנקודות לכדי פאזל שלם, שבשביל העשירי הוא לא היה מופתע. וזה חשוב לראות את זה, כי זה הדור שלנו. וזו הסיבה שגם הקדמתי וציירתי ספר קומיקס, וכתבתי ספר קומיקס על המלחמה, שקוראים לו השקט שלפני המבול. על זה שדרך הסדרות שלי ודרך חבורה של נערים וצעירים פיקחים, הם קולטים שחמאס יעשה מלחמה, מה שהאלוף חליבה לא קלט. איך שכל ילד יאמין שהוא יכול. שכל יהודי יאמין שהוא יכול. להיות רמטכ"ל. אתה יכול להיות רמטכ"ל. אתה, ואני אגיד לך, אני לא חושב שדושי הוא קצת רכי באזרחים, זה לא מעניין אותי. אתה מפוקח. למה? אתה לא מושפע, אתה לא מעוך, אתה לא משועבד. כן. דווקא אבל מרמטכ"ל, אני חושב שיש לי יותר יכולת להשפיע דרך לייצר תקשורת חדשה. אני חושב שזה גם מה שאתה עכשיו הולך, זה הקו שאתה עושה. עם לעזוב את ערוץ 13, עם ללכת על לעשות דברים יותר עצמאיים, נכון. להעביר את התקשורת הזאת, החדשה הזאת. נכון. הסיבה, תראה, היום בערוץ 13, בערוץ I24, שעברתי מערוץ 13, יש לי תוכנית שקוראים לה ערביסטים. תשמע, לא האמנתי שאחרי כל 5 שנים בטלוויזיה, אני אהנה מטלוויזיה. לא מסיטאפ של דקה 40, כן, ערב טוב, הלו, בוא נדבר ערבית. ופתאום אתה רואה שזה לא ימין ולא שמאל, כולם מאוד צמאים לדעת מה זה העולם הערבי. תחשוב, כן. כלי תקשורת בישראל, שהיא מוקפת במזרח תיכון, אין תוכנית אחת של רק פורום של הערביסטים ומומחים במזרח תיכון. אין. תגיד, זה בסדר? עכשיו תגיד, מה, אתם בשלום עם המזרח התיכון? לא. זה מטריד אותנו, זה מעסיק אותנו, ולא לומדים ערבית. זה פשוט שובר את הקונספציה שבה נמצאים כל הערוצי תקשורת הרגילים. בדיוק, ואני מאוד מקווה שזה יהיה. ואתה יודע, אני מדבר כל שבוע עם העורך שלי, ואני מגלה שכמה נושאים יש, אנחנו עכשיו בדילמה מה לעשות השבוע. יש לך הפיכה כמעט במצרים, יש לך את כל הסיפור בלבנון, יש לך את כל הסיפור של הבחירות בצרפת עם ההגירה, יש לך את כל הסיפור של כל מה שקורה במדינות המפרץ, וכל מה שקורה בירדן. חבר'ה, אז זה לא רק מגזין, אתה יכול להיות ערוץ מזרח תיכון, עד כדי כך, והוא יפקח עיניים. אני מאמין שיפקחו עיניים של האנשים. אני חושב שאתה הלכת עכשיו אפילו טיפה רחוק עם ירדן ומצרים, כי אנשים עוד לא מבינים מה זה סונה, מה זה שיעה, מה זה כל הדברים הכי בסיסיים. הבוקר התקשר לזה שמנהל את הרשתות החברתיות, והוא אמר לי, תעשה איזה סרטון של, אני עושה עכשיו סרטונים על מה זה אסלאם, מה זה קוראן, דברים פשוטים. היום זה המוחרם, מה שאמרתי לך, שזה השיעה. הסברתי היום בדקה וחצי מה זה סוני ושיעים. עכשיו תבין, ישראלי שאומר סוני ושיעים, הוא אומר לך, תשמע, לא מעניין אותי, כמו מה זה? אתה אומר לו, זה כמו שקים ודיזינגוף. לא, זה כמו שקים וברנר ברק. לא, זה כמו סוני ושיעים. בוא תשמע, זה משהו אחר. ואז הוא אומר, אוקיי, ככה צריך לראות האסלאם, סונים, שיעים, אז אני מבין למה איראן נגדנו וסעודיה בעדנו. וואו, תודה יחזקאלי, דקה וחצי. דיברתי דקה וחצי פחות בטלפון, הבנתי יותר את המציאות שלי. אתה לא מבין כמה אנשים לא מבינים את זה. בכלל, זה נראה לציבור הרחב, זה נראה כמו מקשה אחת שיש בה פשוט שנאה כלפינו, וזה לא ברור למה. לא, בכלל לא הסברתי לך את זה, האסלאם הוא שבטי. אתה יודע, ברנרד לואיס, גדול המזרחנים, שאני למדתי, מה שנקרא, על ברכי תלמידיו, הוא קבור בתל אביב, אגב, לא ידעתי את זה, בבית הקברות היה שם בטרומפלדור, איפה שאריק איינשטיין קבור. וואלה. ברנרד לואיס זה האורים והתומים, הוא נפטר בגיל 103. והוא לימד בכלל בחול. אמר שאת מפת המזרח התיכון, המפה של המזרח התיכון עדיין לא נכתבה ולא סורטטה כמו שצריך. כי היא מפה מאוד מסובכת של שבטים ואינטרסים שאנחנו עדיין לא רואים אותה. אז תבין כמה אנחנו בהתחלה של ההבנה. תראה, אני חושב ששאלת אותי איך, אתה אופטימי. אני אופטימי, ואני חושב שזה תהליך מאוד מאוד עמוק שעובר על העם שלנו. אגב, זו הסיבה שהסכמתי לכתוב ספרים. למה כל השנים לא כתבתי אף פעם ספר? אף פעם לא הגשתי תוכניות? למה פתאום בשנה בן אדם מחליט לעשות תוכנית ולעשות ספרים? כי הבנתי כמה חוסר הידיעה הזו יכול לעלות לנו בדם. עכשיו, זה לא סתם, אני לא איזה ביולוג שגילה משהו על דו-חיים בתוך המים. לא, הלו, סונים, שיעים, חמאס, אחים מוסלמים, רוצים שתלט על העולם. זה א' ב'. עכשיו, שאותי שאלו בתיכון, מה תלמד, ערבית או צרפתית? אמרתי, צרפתית, אתה יודע, זה הכיתה עם הבנות, מי רוצים קרבי, לא רוצים מודיעין, והגעתי להיות מאבטח בפריז, וגיליתי שכל פריז מדברת ערבית. ואני מדבר איזו שפה מוזרה כזו, מבטא כזה, מה, חבר'ה, ערבית! ברגע שילד יקרא את ספר הילדים, וההורים שלו יקראו את אמרתי לכם זה ג'יהאד, ויראו את התוכנית הערביסטים, וישמעו את הפוסטקאסט של דניאל דושי, באופן כללי לרוק עם צבי יחזקאלי, יתחילו להתחבר לו נקודות שאומר, לאט, בוא תן לי תום, תחווה, תיקח, בחירה. היום אנשים מגבשים את דעותיהם
על סמך תקשורת שמתווכת, מתאם את המזרח התיכון. אני תמיד אמרתי לסטודנטים שלי, מי שרוצה להגיד את דעתו בכיתה, אין לי בעיה. אבל שיאמר לי קודם כל איזה מזון הוא אוכל. מה קשור מזון? אם אתה אוכל עיתונים ותקשורת ישראלית, זה מזון מעובד ושהקיעו אותו. כן. אבל אם אתה רואה אל-ג'זירה, אתה קורא ספר, אתה שומע תקשורת בלבנון, תפאדל אחי, אני מעריך את דעתך. או אפילו שלב קודם רק להודות בצניעות שאתה לא יודע. בדיוק. זה הכל. זה מה שחסר בתקשורת, זה מה שחסר בהנהגה, להגיד רק אני לא יודע כמו שאני חושב. נכון, אלוף יכול להגיד בסתר עם עצמו, אני לא יודע מה זה אמנת חמאס. כן. ואם הוא ידע מה זה אמנת חמאס, אז יכול להיות שהוא לא ידבר כמו שהוא דיבר באולפן, זה סצנה בתוך הקומיקס יש, שאני באולפן והאלוף אומר, עוד לא תרגמו לי אותה. בסדר, אז יתרגמו לך, היום התרגום זה לא הסיפור. היום העניין הוא לדעת מה מלמדים בח'אן יונס. אם היינו יודעים מה מלמדים בח'אן יונס, לא היינו מופתעים מהנוח'בות. אם נדע מה מלמדים בטול כרם, לא נהיה נופתע, בעזרת השם, בגוש השרון. אלוהים ישמור, רק שזה לא יקרה. אם אפשר ברשותך שאלה לסיום. מה אנחנו צריכים יותר במיידי לעשות עכשיו לדעתך עם החזיתות שלנו? אז קודם כל בעזה אתה מוחזק בעניין החטופים. ועכשיו יש איזה סוג של קריאות של חמאס שרוצים משא ומתן וזה, אני מזהה קצת לחץ. תגביר את הלחץ, עוד לחץ, עוד לחץ. ציר פילדלפי, תרד לתת קרקע, רפיח, תת קרקע. תושבים, לפנות, להזיז, להמשיך את מה שהיה בצפון הרצועה לדרום הרצועה. מיד. לבנון. צריכה להתקבל החלטה בקרוב על מלחמה. אין ברירה. לא תהיה לך ברירה. עכשיו אם תקרא את זה מבצע מוגבל או מלחמה, אפילו תעשה קולות של תחילת מלחמה. תתחיל לדרוס, כי הם בכלל לא חושבים שאתה רוצה מלחמה. תתחיל. כי האמריקאים בהתחלה הביאו את נושאת המטוסים, אמרו לה, don't. כן. don't, הם עושים את זה. מיד תתחיל מהלך התקפי בצפון, אין לי מושג איך. תחזיר תושבים. מיד. אל תיתן להם לשרוף את הכל. ותגבה מחירים מביירות, לא מנבטיה וכל הכפרים האלה של השיעים. זהו. תעלה רמה. להפיל את לבנון. בוודאי. ולהתחיל, קודם כל, ברור שלנו, במכה מקדימה של הארסנל הטילים. ואנחנו יודעים בדיוק איפה כל הטילים. לא לפחד. טיל שאתה תוריד אותו היום, הוא זה שלא ייראה לך עליך פה באיזה. צריכה לבוא מלחמה. הייתי עושה את זה בהפתעה, בהרדמה, בתחבולה, ולהיות, איך הוא בשכונה? ארס אינטליגנטי. אתה חייב. מצפים מאיתנו את זה. שתבין, הם כאילו נותנים כפות לילד, אומרים, בוא'נה, בסוף הוא ילד כפות. זה הילד שניצח אנחנו חייבים לחזור לעצמנו, זה בדיוק לחזור בתשובה, זה לחזור לנקודה שבה התברברנו. איפה התברברנו? 1967, התברברנו. בואו נחזור, כי לנו, ארץ זו, אריק איינשטיין, זהו, זה הארץ שלי. ואם יבוא פה נוח'בות, אני אראה לו מה זה. Simple as that. טוב, אני הייתי יכול פה עוד מיליארד של שאלות לכל הכיוונים, אבל אנחנו נחזיר אותך. נעשה פודקאסט אחרי המלחמה בלבנון. לגמרי. תוך כדי. כן. שתהיה, בוא נקבע, לא בא לי לקוות לעשות עוד פודקאסט איתך עוד הרבה זמן, אבל בוא נקווה. רק דבר אחרון, הקישור הזה שרץ פה, זה קישור לאתר שלנו, שבו אנחנו רואים את הספרים, זה ספרים שאנחנו הדפסנו וכתבנו ולבד, אז זה אתר ממש מגניב כזה, והספרים זה מתנה לאבא ובן, לאמא ולילדה, לכולם. לגמרי, יש פה קישור בדיסקריפשן, ויהיה פה והכל, ואתם ממש מוזמנים לקנות את הספר. ממש תודה צבי. תודה לך, דניאל, היקר. שיהיה במהרה בימינו שוב. אמן, אמן. תודה.